לכם, שבת שלום, חדשות השבוע. אנחנו כאן עם הדורה מוקדמת ומורחבת לקראת הנאום של הנשיא טראמפ, התפנית בעמדה האמריקנית ביחס להסכם הגרעין עם איראן. הערכות הן שהנשיא האמריקני יבהיר שהאיראנים אינם עומדים בהסכם, אבל ספק אם הוא יוביל לנסיגה אמריקנית ממנו. אנחנו נביא את הנאום בשידור חי וכמובן את כל הפרשנויות, העדכונים והתגובות. וגם זה, 15 שנה להשתלטות על ספינת הטרור קרין A, נביא הערב תיעוד מבצעי נדיר מהמבצע שכונה מבצע נוח, וחשף לראשונה לעיני העולם את תמיכתו האקטיבית של יאסר ערפאת בטרור, בשעה שדיבר פומבית למען השלום. אורי לוי פגש את בחירי חיל הים שהתייחסו למידע החדש על המבצע שנחשף בספר הטרי דרמה בים האדום. הם נאלצו להתייחס גם לדרמה אחרת שקשורה לחיל הים. זה לא תורם לשמוע טוב של חיל הים, אבל חיל הים, תשמע, הוא חיל חזק ונקי, וזה לא נוגע לשום דבר מהפעילויות שלו עכשיו, ואני חושב שזה לא שייך לעניין. הפלסטינים חוגגים את הפיוס הדרמטי בין חמאס לפתח, אשר יעביר לראשונה מזה עשור את השליטה על הרצועה בחזרה לרשות הפלסטינית. נושא המאבק המזוין של חמאס לא על השולחן, וגם סוגיית הנעדרים בעזה איננה ברורה. בישראל כבר תוקפים את ההסכם, ואנחנו ננסה להבין מיד מהי התוחלת שלו ואילו השפעות יש לו בכלל עלינו. בהחלט, וגם בצל הסערה וחרם היוצרים התקיים השבוע בעכו הפסטיבל הבינלאומי לתיאטרון אחר. ההבדלים לעומת שנים עברו הורגשו לא רק מאחורי הקלעים, אם היה צריך לחדד את הפולמוס, יזמו שורת אומנים אירוע מחאה נגד ההשתקה בתיאטרון העברי-ערבי ביפו. אנחנו ביקרנו השבוע בשני האירועים האלה וראינו את ההתנגשות בין יפו לעכו, לכאורה שתי ערים דומות, שני מרכזי תרבות ודו-קיום שנמצאו ומצאו את עצמם בשני צידי המתרס. הנה קטע מהכתבה שנביא כאן בפרק המגזין. ערן, אני מוכרח לשאול אותך, ותענה לי בכנות, אתם בכלל רוצים תקציבים במדינת ישראל? בוודאי, מה זאת אומרת, אנחנו אזרחים של מדינת ישראל, אנחנו משלמים מיסים במדינת ישראל, ואנחנו רוצים תקציבים, ברור. כי אתם עושים הכל כדי לא לקבל תקציבים במדינת ישראל. ההפך הוא הנכון. שרת תרבות לא תחליט למי מגיע תקציבים, למי לא מגיע תקציבים. לכל אזרחי ישראל מגיעים תקציבים. כל מי שמגיש על פי קריטריונים, הצעות רלוונטיות. אבל שרת התרבות לא מחליטה. מי שמחליט זה משרד האוצר. ועובדה שאפילו שם אמרו שאתם פשוט כנראה עוברים על סעיפים בחוק הנכבה. מעולה, שיקראו למשטרה ויבדקו את זה. אז שבת שלום יאיר. שבת שלום תמר. אחרי החגים הגיע והוא הביא איתו לא מעט חדשות. כן, כמו תמיד, לא חסר. כן. אצלנו עוד מעט נהיה על הציר שבין וושינגטון לטהרן, ותרשי לי גם להוסיף על הציר הזה כמובן את ירושלים. בהחלט, חלק מהעניין, כמובן. בהחלט, נדבר על כל אלה. שלום לאורחים שלנו ערב, ארי גולן, בן דרור ימיני. שבת שלום לכם. אתם מלווים אותנו כל המשדר הזה עם נאום טראמפ הצפוי עוד מעט. ושלום לגל ברגר, ראש התחום הפלסטיני שלנו, שבת שלום. ערב טוב. כרמל מנשה, כתבתנו הצבאית, וענבל תמיר, כתבנו בשטחים, וגם כתבנו הצבאית, תודה רבה. שלום. שלום. שלום לכולכם, אבל קודם, כפי שהזכרת, יאיר, וושינגטון, ערב דרמטי, לקראת נאום הגרעין של הנשיא טראמפ. שלום לך, כתבנו בוושינגטון, נתן גוטמן. אפשר כבר להעריך לאן מכוון הנשיא? כן, שלום תמר ויאיר, כאן בבית הלבן בעוד 45 דקות יחל הנשיא טראמפ את נאומו, נאום שאמור להציג מדיניות חדשה של הממשל האמריקני כלפי איראן. קווי המתאר כבר ידועים פחות או יותר, והנה מה שהולך הנשיא טראמפ להגיד. טראמפ יאמר שהוא אינו מאשר בהתאם לחוק האמריקני כי איראן עומדת בתנאי ההסכם. הוא יתייחס בעיקר לרוח ההסכם, כלומר יאמר שההסכם אינו משרת את האינטרסים האמריקנים, שהוויתור האמריקני בתחום הסנקציות גדול מהתועלת שמקבלת ארצות הברית. זהו הצעד הפורמלי שהוא צריך לתת לקונגרס. אבל טראמפ לא יקרא לחידוש הסנקציות נגד איראן, וכלומר, המשמעות של זה היא שהוא אינו קורא לפרישה מההסכם. להפך, שר החוץ טילרסון אומר לעיתונאים לפני הפגישה, הוא אומר, הנשיא לא רוצה לפרוש כרגע מהסכם הגרעין, הוא רוצה לתקן אותו. איך הוא מתכוון לעשות את זה? על ידי הכללה של עוד סעיפים ועוד נושאים בעייתיים מבחינתה של ארצות הברית, בתוך החקיקה האמריקנית, כל זאת מבלי לגעת בהסכם עצמו. כלומר, טראמפ יגיד לקונגרס, בבקשה, אני לא מאשר את ההסכם, אתם תעשו מה שאתם רוצים. הנה מה שאני רוצה לעשות. אני רוצה שהחוק
החוק האמריקני מעכשיו יכלול לא רק את הסכם הגרעין, אלא גם את שאלת הטילים, גם את שאלת הטרור, גם עניינים של זכויות אדם, גם עניינים של מעורבות איראן באזור, המעורבות השלילית מבחינתה של ארצות הברית. וכל זה הוא רוצה שיעוגן בחוק האמריקני, כדי שהפרה של כל אחד מהדברים האלה תוכל להפעיל סנקציות נגד איראן. אבל כל זה, יש להדגיש, בלי להפעיל סנקציות כרגע, בלי לחדש את הסנקציות הגרעיניות, בלי לפרוש מהסכם הגרעין. אותו דונלד טראמפ שאמר בהצהרות הבחירות שלו שהוא יקרא את הסכם הגרעין לגזרים, עכשיו כשיש לו את ההזדמנות, הוא אינו קורא אותו לגזרים. הוא שומר עליו, מבקש מהקונגרס לשמור עליו, אבל להכניס בו שינויים, להכליל יותר דברים. עוד עניין אחד חשוב, שאלת התפוגה של ההסכם הגרעיני. זה נושא שמאוד יטריד את ישראל. שמענו את ראש הממשלה נתניהו מדבר על זה רבות בביקורו האחרון בארצות הברית ובפגישתו עם הנשיא. טראמפ מבקש לעקוף את זה לא על ידי פתיחת הסכם הגרעין, אלא שוב דרך הקונגרס, להשאיר חקיקה אמריקנית שתהיה בתוקף לנצח, לא רק ל-10 או 15 שנים כמו בהסכם הגרעין. ומשמרות המהפכה, היה כאן דיון ארוך בממשל, היה רצון להגדיר את משמרות המהפכה האיראנים כארגון טרור. המסקנה הייתה שזה בלתי אפשרי ובלתי מעשי, ולכן טראמפ יודיע על צעדים מאוד מצומצמים. הוא יסמיך את שר החוץ שלו, מנוצ'ין, להטיל סנקציות ספציפיות על יחידים בתוך משמרות המהפכה אשר מעורבים ישירות בסיוע לטרור. זה מאוד מאוד רחוק מהכרזה על הארגון הגדול הזה כארגון טרור. אלה עיקרי התפיסה החדשה של הנשיא טראמפ, שאומרת אני רוצה לשמור על הסכם הגרעין אבל לפתוח אותו מחדש לנושאים אחרים. המכשולים הצפויים כמובן, קודם כל הוא צריך שהקונגרס באמת יסכים לצעדים שהוא מציע, ושנית הוא צריך שהאיראנים ובנות בריתה של ארצות הברית יבינו את זה כמו שהוא מבין, כלומר לא כהפרה של ההסכם אלא ניסיון להגביר אותו ולהוסיף לו יכולות אכיפה. נתן גוטמן, תודה רבה. אנחנו נשוב אליך כמובן במהלך המשדר. אנחנו נביא בשידור חי את נאומו של טראמפ. שזה מאוד מעניין. אנחנו כבר שומעים שזה אפילו הולך להיות עוד יותר מעניין ממה שחשבנו. הוא מנסה ללכת עם, להרגיש בלי או לומר שהוא בלי הסכם. זה הרבה יותר חלש ממה שציפינו. והשאלה היא, מה השפיע עליו? האם הלחץ ממדינות אירופה שאמרנו, תשמע, זה לא עובד ככה? או דווקא לחץ מבית, כי היו לא מעט לחצים מבית שניסו להניע אותו מלבצע את המהלך הזה. לחץ יענה בלחץ, הוא מנסה להפעיל לחץ של חקיקה. נדבר על כל אלה בהמשך. יש קצת עניינים יותר קרובים אלינו. כן, הסכם הפיוס הפלסטיני, ראש התחום הפלסטיני, גל ברגר, שוב שלום, שבת שלום. שלום, שבת שלום. תראה, זה היה הרבה יותר מהיר ממה שחשבנו. הסכם שנחתם. השאלה המעניינת היא איך חמאס מוצא את עצמו עכשיו בתוך שלטון אחד שמקיים קשרים ביטחוניים עם ישראל, קשרים כלכליים עם ישראל, ומי יודע, אולי גם יום אחד ינהל מסע ומתן לשלום עם ישראל. טוב, שאלת פה הרבה שאלות וכולן לעתיד. אין כל כך הלימה בין השאלות האלה להווה, כיוון שאנחנו לא שם. אנחנו ממש רחוקים מהשלב הזה. אנחנו נמצאים ממש בראשיתו של תהליך. גם עדיין, אנחנו עדיין עכשיו בתקופה של חודש, תימשך חודש, חודש וחצי של פסטיבלים והסכמים ועוד סבבי פיוס בין פתח לחמאס. צריך להבין, השבוע ישבו שם פתח וחמאס במטה המודיעין המצרי בקהיר, בחדר אחד, כשהמצרים יושבים שם, בתוך החדר, ליומיים מאוד מאוד אינטנסיביים של דיונים, 25 שעות במצטבר, היו שם בחדר, ולמרות החיוכים ולמצלמות שאנחנו ראינו לאחר מכן, אני מבין גם מתוך אנשים שהיו בחדר שאווירה חגיגית לא הייתה שם. כמעט בכל סוגיה שדנו שם, שעלתה שם, התגלעה מחלוקת בין פתח לחמאס. אגב, אנחנו ראינו את זה גם בסימנים החיצוניים. ראינו כיצד מסיבת העיתונאים של המצרים, שרצו להביא את ההסכם הזה לעולם, והיו השושבינים שלו, ראינו כיצד מסיבת העיתונאים התעכבה איחור של שעה וחצי לפחות. הם לא היו אופטימיים לחשוב שזה יקרה? אני מניח שהמצרים יודעים היטב מה הסיפור פה, אבל הם רצו, אני אצטט פשוט בכיר פלסטיני, שאמר לי עוד לפני שהמשלחות יצאו לקהיר, אל תדאג, המצרים יעשו הכל כדי שהם לא יצאו משם ללא הסכם. וכך קרה, הם יצאו עם הסכם, אבל במקום להעביר את ההודעה בשידור חי לעולם, כפי שהיה אמור להיות, זה עבר מוקלט, איחור של שעה וחצי, הודעה מאוד מאוד לקונית של המצרים בתום יומיים מאוד מאוד אינטנסיביים. וגם כפי שאמרתי, אנחנו שומעים מתוך הדיונים עצמם, שהיו שם, הייתה שם אווירה מאוד מתוחה סביב הרבה מאוד מה? סוגיות. למשל, הסוגיה המרכזית, כן. זו סוגיית הביטחון והנשק ברצועת עזה, למרות שחמאס זה יכול לקום וליפול. למרות שחמאס טוען שלא דנו בזה, הם דנו בזה,
הם הבינו שהסוגיה הזאת היא נפיצה מאוד, וברגע התחתונה. שהמצרים ראו את הרוחות מתלהטות בחדר כן. סביב הסוגיה הזו, הם פשוט קפצו פנימה, הרגיעו אותם ואמרו להם, עזבו את זה רבותיי, נדחה את זה לדיונים. מה זה אומר בשורה התחתונה? איסוף נשק יהיה החלפה של איוש של העמדות על גבול עזה באנשי פתח במקום אנשי חמאס, יהיה או לא? זה מה שמעניין את הישראלים בראש ובראשונה, נדמה לי. אם אתה שואל אותי הערכה, אז הערכה שלי היא שלא. אבל ממה שאנחנו מבינים, ממה שהתנהל שם ביומיים האחרונים, הסוגיה הזו פשוט לא נסגרה. זו סוגיה שנדחתה לסבבים הבאים. מה שאמור לקרות על פי מפת הדרכים והטיימטייבל, לוח הזמנים שהציבו המצרים להמשך, זה שבראשון בדצמבר, או עד ראשון בדצמבר, אמורה המשלחת של ראשי מנגנוני הביטחון של הרשות הפלסטינית, של אבו מאזן, לרדת לעזה ולקיים שיחות עם בכירי חמאס שם ששולטים היום בפועל בביטחון, ושם זה כבר צריכים לדון בסידורים של איך כל מה שתיארת עכשיו קורה. ויכול להיות שעל זה בעצם יקרסו השיחות. בהחלט יכול להיות, זה מה שקרה בעבר. זאת אחת הסוגיות, הייתי אומר, זאת הסוגיה הכי קשה לפיצוח בין הצדדים, וזאת גם הסוגיה שלפחות לפי שעה, גם אבו מאזן מצד אחד, וגם חמאס ויחיא סנואר מהצד השני, שכל היוקרה שלו על ההסכם הזה. לא מוכנים להתפשר בה. נכון, סנואר שם כאן למעשה את כל יוקרתו על מאמץ הפיוס הזה. הוא הולך פה על כל הקופה, הוא קיבל החלטה אסטרטגית לוותר על השלטון האזרחי ברצועת עזה, ואני יכול לספר לכם שהוא גם רב עם אנשי חמאס, שאמרו לו, זאת לא הדרך, לא צריך עכשיו לתת חלק, אפילו חלק מהמפתחות חזרה לרשות הפלסטינית, ולכן סינואר מבחינתו, כבודו מונח כאן על הכף, הוא מבחינתו לא מוכן לחזור לאחור אחרי שהוא כבר עשה את הצעד הזה קדימה, אבל מהעבר השני, אנחנו רואים את ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן, שהוא תמונת ראי הפוכה, הייתי אומר לסינואר. הוא אדיש, הוא בטוח אבו מאזן, שהמצרים מובילים אותו פה בכחש, עושים עליו סיבוב, יש פה איזה עוקץ, ולכן אתם רואים את אבו מאזן, עד לרגע זה לא ממהר להסיר את הסנקציות על רצועת עזה. כרמלה מנשה, כתבתנו הצבאית, מה אומרים במערכת הביטחון? שם ודאי היו רוצים לראות את אנשי פתח נמצאים על גבול עזה ולא את אנשי חמאס, אבל זה עוד רחוק לפי הדיווח של גלברג. מדברים על 3,000 אנשי פתח שאמורים להיות במעברים, כן. אבל במערכת הביטחון ספקנים, והם כינו את הדיונים שהיו שם מסיבה, שהם לא מתרשמים בעצם מהמסיבה שהייתה במצרים, וזה הכל בינתיים באוויר כזה, כן? דבר שהוא לא ברור, לא מוגדר. הרבה מאוד סימני שאלה, הרבה מאוד דיונים בתוך מערכת הביטחון סביב השאלה וסביב המבחן האמיתי, כמו שאמר גל ברגר, המבחן האמיתי פירוק החמאס מנשקו. זאת השאלה המרכזית שעומדת בעצם ושמעניינת מאוד את מדינת ישראל. ישראל מאוד מאופקת אולי בגלל המצרים, ושוב הרבה מאוד סימני שאלה מצד אחד, מצד שני יש איזשהו שביב של תקווה כאשר חסנואר שהוא נחשב לתקווה טרוריסט וקיצוני והיה חשש מאוד כשהוא בעצם הגיע ועמד בראש ממשלת החמאס, הוא עומד בראש ההסכם הזה, וחכום על ההסכם הזה. יכול להיות שזה דווקא ילך לכיוון השני, כלומר אם סינואר לא יצליח אחרי שכאמור הוא שם את כל יוקרתו, אז אם זה לא יצליח, הם ילכו לקיצונית, יחזרו לקיצונית. אז יש חשש באמת גדול משבר או משבר שיהיה בעקבות, בגלל מחשש של המשבר שיהיה, אם בעצם ההסכם הזה יקרוס, יש חשש גדול. אבל במערכת הביטחון, אם בינתיים יש שקט, אפשר להמשיך ולבנות את המכשול בלי שיפריעו, אבל יש בהחלט ציפייה דרוכה לאיזשהו הסכם כדי, אבל שוב, הסכם ללא כשהופכים את בעצם את החמאס לחיזבאללה, כן. ולמודל של החיזבאללה מבחינתה של ישראל, זה לא הסכם. וממתינים, שוב אני אומרת, תגדירו את האירוע הזה במצרים כמסיבה, וזה לא מרשים אחד, כן. באמת דריכות רבה. המציאות די רחוקה מאיך שמציירים את זה לפחות. כרמלה מנשה, תודה רבה בשלב הזה. ירי גולן, שוב שבת שלום. שבת שלום. ישראל היא סוג שצופה מן הצד, והיא עושה את זה בשקט. היא עושה נכון שהיא לא אולי, לפחות אולי לא באופן רשמי, מציירת קווים אדומים, כי חבירה של אבו מאזן לארגון טרור כמו חמאס, עלולה להשפיע עלינו באופן שלה, מי ישפיע על מי שם. כן. כל זמן שכמו שגל אמר,
לא הוכרע שהאצבע של אבו מאזן על ההדק הפלסטיני, אז לא קרה הרבה. עזה בלחץ, אבו מאזן קצת צימח נוצות בכל זאת, בציפורניים, והוא הלחיץ את עזה בנושאים ההומניטריים, החשמל וכל זה, והתשלומים שלא מגיעים אליו עבור החשמל. בקיצור, הוא סידר את העניין האזרחי, אבל מה שחשוב זה מי שולט בטרוריסטים של החמאס, מי נותן להם פקודה אש או פקודה חדל, או לא לפתוח, לא לשגר רקטות. כל זמן שאבו מאזן הוא לא נותן הפקודה, הוא לא מקור הכוח, אני חושב שלא קרה הרבה. כלומר, צריך לחכות עם הדברים האלה. בן דרור רימיני, זה מייצר לישראל גם איזושהי דילמה, כי עד כה הטענה הייתה, אי אפשר להתקדם בפן המדיני, כי אין שליטה של הרשות בעזה. א', בהחלט, כן, זה מייצר דילמה, אבל יש תשובה לדילמה הזאת. והתשובה היא, בואו נלך יחד עם הקהילה הבינלאומית. ומה אמרה הקהילה הבינלאומית? אני רוצה להזכיר כאן, 2006, תנאי הקוורטט. הכרה בישראל. תנאים, כן, הכרה בישראל, נסיגה מטרור, אז גינוי, קבלת כל ההסכמים הקודמים. אלה תנאים מאוד פשוטים שהחמאס עד היום לא עמד בהם, לא רק שהוא לא עמד בהם, אלא סירב לעמוד בהם וחזר וטען. ויש גם את האיחוד האירופי שאמר לחמאס, הפסקת הסגר תמורת פירוז. בבקשה, בוא נלך עם הקהילה הבינלאומית. עכשיו, זה מצב של win-win situation. כלומר, יגידו לו, תראו, ישראל עשתה מצידה את כל מה שצריך. לפי תנאי הקהילה הבינלאומית, היא לא עמידה דרישות חדשות. win-win, למה? כי אם הם יאמרו, לא, אז עשינו. אם הם יאמרו, כן, וואו, עידן חדש, פרק חדש, למה לא? בוא נלך על זה. זאת אומרת, כאילו, אתם רוצים הסרת הסגר? בבקשה, בוא נלך על פירוז. עכשיו, אם תשאלו, אני לא אוהב להיות נביא, הסיכויים לכך שהם יסכימו לפירוק הנשק, זה בדיוק לפירוז, העניין, לכן איך זה יכול להיות win-win? הסיכויים לכך, תקנו אותי אם אני טועה, אלה שגם מכירים שם את השטח, שואפים לאפס. החמאס... אחד גם לא מתעקש איתם על זה. גם המצרים, זה... המצרים אגב, שהם השושבינים של הסכם הפיוס הזה, הם גם היו השושבינים של שיחות הפסקת האש בתום צוק איתן. ועוד... גם אז הם לא התעקשו על פירוז מלאס מנשק. אבל עוד תזכורת אחת. וגם עכשיו הם לא... עוד תזכורת אחת. היה גם את הסכם מקה, שנת 2007. באותו הסכם מקה, שהיה במרץ 2007, כן, הנה, אחדות וכל, על רקע תנאי הקוורטט. אבל זה יחזיק מעמד בדיוק כמה? 3 חודשים. יוני פרץ האימות הגדול בין החמאס לבין הפתח, עם טבע חמוני. וזה תמיד מאותו סיבה, החמאס מסרב, והשאלה אם הוא ימשיך לסרב להתפרק מנשקו. האמת שהנקודה הזאת היא גם עשויה, עלולה, ליצור איזושהי דילמה ביטחונית. אני רוצה לשאול אותך, ענבל תמיר, עד עכשיו יש כתובת בעזה. כשיש טפטופים משם וירי של טילים, ישראל יודעת למי להשיב אש. אם הרשות הפלסטינית נכנסת פנימה, זה כבר הופך את הסוגיה הזאת להרבה יותר מורכבת. נכון, לכן אני חושב שהשאלה עכשיו זה מה יצא מהשיחות הללו, והמצב כמו שקרמל אמר, מצב של המתנה ולא של קביעה, לאן הולכים ומה הכתובת. כלומר, מבחינתם, תקנו אותי אם אני טועה, זה עדיין מוקדם להכריע מה עושים במצב כזה או אחר. קודם כל צריך לראות מהם התנאים ושיושלמו כל סבבי השיחות. לכן זה יותר מצב של הולד מאשר מצב עכשיו של קבלת החלטות ושינוי מדיניות בעניין הכתובת, אני חושב. אם יושלמו הסבבים. אבל ישראל חוזרת ומדגישה, גם ישראל, גם אבו מאזן, שלא יהיה כאן מודל של חיזבאללה. זה החשש הגדול ביותר. מודל לבנון. זאת אומרת, מבחינתה של ישראל, הכתובת היא חמאס. אני לא חושבת שהם ישנו את הכתובת. אם יהיה ירי מכיוון עזה, הכתובת היא חמאס. זאת אומרת שכל ההסכם הזה הוא חסר ערך מבחינתה של ישראל, וגם מבחינתו של החמאס, וגם אבו מאזן. יותר סימני שאלה מסימני קריאה. ענבל תמיר, אבל בעניין אחר, הרי בסופו של דבר יש גם את הדיבורים במקביל, להבדיל בישראל, על העניין של בנייה מחודשת והרחבות בנייה. עכשיו, אם מתייחסים למה שהיה השבוע, אם כל ההבטחות להרחבות בנייה היו מתממשות, כבר לא היה מקום לבנות אפילו. כן, כבר לא היו גבעות ריקות. תראי, כל האנשים שמתעסקים בעניין של הבנייה בהתנחלויות אומרים השבוע דבר אחד, וזה שונה ממה שלשכת ראש הממשלה יגידו. אומרים, בבנייה בהתנחלויות צריך להבדיל בין כמות לבין איכות. אבל כותרות בסוף שמדליפים הם בענייני כמות. בעניין איכות, בהסתכלות מתנחלית, היה פה הישגים בסבב הזה של הבנייה. היו כמה מקומות מבחינתם אסטרטגיים שכן הולכים קדימה, וזה איזשהו הישג גם מול האמריקנים. בעניין כמות, היה פה אחד הספינים הגדולים לדעתי שראינו בנושא של בנייה בהתנחלויות. לשכת רוה"מ דיברה על מספרים של קרוב ל-4,000 יחידות דיור. המספרים האמיתיים שיושרו פחות מ-1,000, וזה בספירה נדיבה. הסיבה, המקור לפער הזה בין הגרסאות, וזה פער שכולם מודעים אליו, לא נעשה בטעות, זה שבלשכת רוה"מ ומשרד הביטחון סופרים בכל הסבבים הללו של הבנייה גם תוכניות שמקודמות בהליכים מאוד מאוד מקדמיים, מאוד ראשוניים,
בהליכים של מה שנקרא הפקדה ופרסום להפקדה, ובפעם הבאה כשהם יושעו סופית, שוב נשמע עליהם כיחידות דיוק. בהחלט מדהים שהסקירה היא כפולה. למשל התוכנית, עכשיו יש את התוכנית לעמיחי, התנחלות החדשה למפוני עמונה. אז שבוע הבא היא תעלה לקבל מתן תוקף. סופרים אותה, זה 102 יחידות דיור. בחודש יוני היא עלתה להפקדה, גם כן ספרו אותה, אז פעמיים בשני סבבים שונים. אני אתן לך עוד כמה דוגמאות, רק כדי להבין איך נוצר ניפוח המספרים הזה. דוגמה הכי קטנה, אבל היא מעידה על הרבה. יש באלקנה, בהתנחלות אלקנה, תוכנית להקים בית אבות. יש שם 50 חדרים מאושרים בבית אבות הזה. מרחיבים עכשיו את התוכנית מ-50 ל-250 יחידות דיור בתחום הבית אבות. בלשכת ראש הממשלה סופרים את זה כ-250 בתים חדשים שמוקמים בהתנחלות. זה דוגמה לך מגיעים למספר של למעלה מ-3,800 יחידות דיור, שזה מה שדיברו עליו השבוע. עכשיו, תראו. פעם היו אומרים שהכל עניין של גיאוגרפיה, עכשיו מתברר שזה גם עניין של מתמטיקה. כן, עניין של מתמטיקה. אגב, סופרים שם בפירוש גם יחידות דיור שכבר מאושרות. הבן אדם שאחראי להנפיק את המספר הזה, אגב, הוא בן אדם מאוד מקצועי, הוא לא עובד בלשכת ראש הממשלה. אם זה היה תלוי בו, הוא לא היה נותן שום מספר. אבל יושבים עליו, אז הוא נותן מה שאמריקאים, מה שמצגים לאמריקאים. מבחינת המתנחלים, לא, אם חוץ מגיאוגרפיה ומתמטיקה, יש פה את העניין של דמוגרפיה. זאת אומרת, עם כל הכבוד לכל המספרים, השאלה הגדולה, האמיתית, מה ישראל רוצה להיות, מדינה יהודית ודמוקרטית או מדינה דו-לאומית. וככל שמגדילים את הבנייה, וצריך לומר את זה, מחוץ לגושים, אנחנו פשוט מחסלים את המדינה היהודית ודמוקרטית. גם את זה צריך לומר. אני רוצה לומר לך צעד אחד קדימה. כן. אנחנו כבר מדינה דו-לאומית. אני לא בטוח. אנחנו סיימנו 50 שנה למלחמת ששת הימים. חברים, אנחנו גרים, חיים ופועלים 50 שנה במדינה דו-לאומית. כל היתר זה פלברה. לא, כל זמן. ובעיקר כשטראמפ הוא הנשיא, שהוא לא יודע בדיוק כמה מדינות צריך פה באזור. אתה מתייחס ל-20% של ערביי ישראל, או שאתה מתייחס גם לפלסטינים שחיים ביהודה ושומרון? אני מתייחס גם לפלסטינים. אנחנו ביחד, הכל פתוח, יש איזה גדר פה ושם, אבל הם חודרים חופשי עד חוף הים בתל אביב. הכל בסדר, זאת מדינה דו-לאומית. ויחד עם זה היא נאבקת להיות גם יהודית וגם דמוקרטית, אבל בעצם זאת המדינה. רק ברשותכם, משפט אחד אחרון בעניין הזה. אמרנו במספרים היה פה ספין, ובמספרים הפסידו, וגם מתנחלים מאוד מוכזבים מזה, הנהגת המתנחלים. בעניין המיקומים, כן, יש פה משהו שצריך לזקוף בראייה מתנחלית כהצלחה לנתניהו מול האמריקאים. העניין הזה של מחוץ לגושים, כמו שאמרת, תראו איפה המקומות שיש פה נגועות, התנחלות מבודדת בדרום הר חברון, בנייה בבית אל שלא היה הרבה שנים, תכנון בבית אל, בנייה בחברון, סליחה, שלא היה הרבה שנים, בנייה של 300 יחידות דיור בבית אל. ותראה מה אומרים האמריקאים, עולה למחלקת המדינה האמריקאית, יש את התדרוך היומי או הדו-יומי שם, היה היומי, באחד. לפני 3 ימים עומדת דוברת מחלקת המדינה האמריקאית, ושוב, השאלה הקבועה על סבב הבנייה בהתנחלויות, ופעם התשובה האמריקאית הקלאסית הייתה deeply concerned, מודאגים עמוקות, ופעם התשובה, בנייה בלתי מרוסנת לא מקדמת את הסיכוי לשלום, אבל גם הדרישות להקפאת הבנייה לא הוכיחו את עצמם ככאלה שמקדמות את הסיפור לשלום. בשורה התחתונה זה נכון. גל ברגר, איך מתייחסים ברשות הפלסטינית להודעות האלה על בנייה? נשים בצד את הוויכוחים על המספרים והגיאוגרפיה כמובן. הם עסוקים כרגע בניסיון להוכיח שאפשר, שזה תהליך הפיך להפוך מדינה דו-לאומית, שזה עזה מול הגדה, למדינה אחת. אבל שהמדינה שלה מתחת לקרקע ומעל הקרקע. האמת היא שבעבר הודעות כאלה על בנייה היו עושות הרבה מאוד רעש בצד הפלסטיני, אבל השבוע באופן טבעי הם עסוקים בעניינים שמבחינתם הם חשובים יותר, והנושא הזה, בוודאי, היו קצת תגובות, אבל הרבה פחות ממה שאנחנו רגילים בו. הם גם מבינים שזה לא כל כך היום על האג'נדה הבינלאומית כפי שזה היה בעבר בימי כהונת אובמה. לכן הייתי אומר שזה פחות או יותר עובר ליד. הם מתעדים כרגע, הם רוצים להביא את הכל בסוף להג, עם כל התיעודים וכולי, אבל מעבר לזה לא ראינו איזו תגובה יוצאת דופן מהצד הפלסטיני לעניין. אז אנחנו עוד נחזור לעניין הזה של הבנייה, אבל דיברת קודם על הסוגיה של הנשק שכבר עלתה על השולחן. מה קורה לגבי סוגיית הנעדרים? גם זה לא. אז הסוגיה הזאת, תראי, אני לא יודע לומר לך אם היא עלתה שם, אני מניח שלא. אני חושב שהמצרים יודעים סוגיית לעשות. סוגיית האסירים ודאי כן, ואולי זה כבר כרוך זה בזה. אני חושב שהמצרים יודעים לעשות הבחנה בין המסלול שהם הולכים בו עכשיו עם פתח וחמאס לפיוס, לבין המסלול השני, שזה מסלול נהדרים, שבו הם עובדים רק עם חמאס, כיוון שלפתח אין יד ורגל בעניין הזה. אם מתוך ה-25 שעות האלה שהם ישבו שם, היו מקדישים גם לזה, אז בכלל לא היו יוצאים עם הסכם.
לכן אני חושב שהמצרים מקפידים על ערוץ נפרד. היה איזה דיווח שהייתה השבוע משלחת ישראלית גם בקהיר. יכול להיות שחמאס ניהל שם מעבר ל-25 שעות האלה עוד איזה ערוץ נפרד, אני לא יודע. אני חושב שהמצרים לא ערבבו כאן, לא ערבבו בין בשר לחלב בסיפור הזה, אבל המצרים ללא ספק הם המנוף היחיד, כפי שאנחנו רואים היום בימים של הפיוס, הם המנוף היחיד שיכול להכניס את פתח וחמאס להיות תחת קורת גג אחת וללחוץ אותם עם מכבש לחצי מצרי ידוע. אנחנו יודעים שהמצרים מצד אחד יש להם אופי כזה שהם יודעים מצד אחד למסמס דברים ולקחת אותם מאוד לאט, אבל כשהם רוצים משהו הם עושים אותו, ואפשר לסמוך על המנוף המצרי שידע בשלב מסוים בהמשך גם ללחוץ על חמאס בהקשר הזה אולי של הנעדרים במנותק משיחות הפיוס. גל ברגר, תודה רבה. כרמל המנשה, בל תמיר, תודה רבה. תודה לכם. אתם עוד נשארים איתנו כמובן. עכשיו ליתר חדשות היום. הנהלת המפעל נגב קרמיקה בירוחם הודיעה הבוקר לעובדים כי היא סוגרת את שערי המפעל. כולם יפוטרו. בהסתדרות התערבו מיד והודיעו כי הם יפנו לבית הדין הארצי לעבודה כדי לבקש צו מניעה. כן, אבל אחר מספר שעות החל להתגבש מתווה לסיום המשבר. לא ברור אם יתקבל ומה יעלה בגורל העסקתם של 140 עובדים. כתבנו בדרום איציק זוארץ עם הפרטים. היום שאחרי החגים הפך לסיוט בעבור עובדי נגב קרמיקה בירוחם. העובדים שהגיעו הבוקר גילו ליד שערי המפעל עשרות מאבטחים שחסמו את הכניסה בפניהם. נגיע לאלימות, תהיה להם בעיה. חצי ירוחם יהיו פה, אל תדאג, בריונים גם לנו. ולבתיהם של 140 העובדים זרמו משעות הבוקר מוקדמות שליחים, ובידיהם מכתבים המבשרים על סגירת המפעל ולמעשה על הפיתורים שלהם. באתי לעבודה, לא נתנו לי להיכנס. אומרים, יש לך מכתב פיתורים ביד של ה... זה. לא לקחתי את המכתב. וזהו. זה בא בהפתעה או שאתה איזה תחושה? בא בהפתעה. זה בא בהפתעה. כשהגעתי הביתה, ראיתי את המכתב והגעתי למפעל. מפעל נגב קרמיקה מייצר ערכי גרנית פורצלן ונחשב למפעל הגדול מסוגו בישראל. הוא שופץ והורחב כמה וכמה פעמים בשנים האחרונות. לפני כחצי שנה נמכר לקבוצת נגב. אני רוצה לציין שהבעלים לפני 5 חודשים רק רכשו את המפעל, שהם התחייבו לשמור על ההסכמים הקיבוציים, והיא באה לא בתום לב מיד כדי לפעול בהתייעלות. הדרישות שלהם זה דרישות שאנחנו לא יכולים לקבל אותם. בחודש שעבר דרשה הנהלת המפעל לבצע צעדי התייעלות בהם פיתורי 40 עובדים וקיצוץ בשכר. המגעים נכשלו והבוקר הגיעו כאמור מכתבי האיום בסגירת המפעל. אם ההנהלה תפעל באופן חד צדדי וכוחני, אנחנו נבעיר את המדינה על סגירת המפעל הזה, כולל מאבק ציבורי שלם שיגובה על ידי ראשי הרשויות, ההסתדרות, חברי הכנסת ושר הכלכלה. בשעות הצהריים גובש מתווה שעשוי להציל את 140 המשפחות. במסגרתו יוקפאו מכתבי הפיטורים למשך חודש ויגובשו צעדי התייעלות. ביום ראשון יודיעו ראשי נגב קרמיקה אם הם מקבלים את ההצעה שתציל את פרנסתם של העובדים מהנגב. אני פונה לראש הממשלה. צריך להיות ברור לך, אדוני ראש הממשלה, שהציונות המתחדשת היא כאן, היא בנגב ובגליל, ואם אנחנו לא נשדר שמקומות עבודה במקום הזה הם מקומות עבודה מוגנים, ושהמפעלים הם מגובים על ידי הממשלה, אנחנו ניכשל. פרשת ההטרדות המיניות של מפיק העל ההוליוודי הולכת ומסתעפת. העדויות נגד הרווי ויינשטיין ממשיכות להערים, ובמשטרה בארצות הברית ובבריטניה כבר פתחו בחקירה בעניין. נכון, והשחקנית רוז מגאון כתבה אתמול בטוויטר כי המפיק ההוליוודי אנס אותה, וטענה שסיפרה זאת שוב ושוב למנהלי האולפנים, אך הם מצידם שמרו על קשר השתיקה. לי שטוער גלעד מביאה את הפרטים, הנה. Just kept asking me to watch him masturbate. I said no a million times. My heart was racing and I was very scared. בזו אחר זו הן מעידות על אונס ותקיפות מיניות שחוו מצד אחד האנשים הכי חזקים בהוליווד. He opens the door and he was wearing a robe, like an it was open like to the waist. He just cut right to the chase and said these are contracts for my next 3 films. I'll sign them. But I want you to have a threesome with me and my assistant. הרווי ויינשטיין, מהמפיקים הגדולים בתעשיית הקולנוע, תקף במשך שנים, כך מתברר, שחקניות ודוגמניות צעירות. אתמול הצטרפה שחקנית רוז מגאוון לרשימת המתלוננות. בציוץ בטוויטר היא פנתה למנכ"ל אמזון והתלוננה לפניו על ההשתקה מצד האולפנים.
אמרתי למנכ״ל האולפן שלך שוב ושוב שהרווי אנס אותי. הוא אמר שזה לא הוכח, עניתי לו שאני ההוכחה. שיטת הפעולה שלו הייתה פשוטה. הוא הזמין את הצעירות לחדר המלון שלו בתירוץ כלשהו או בהבטחה להזניק להן את הקריירה, ושם תקף אותן. הפרשה התפוצצה השבוע כשהניו יורקר פרסם תחקיר מקיף, ובו גם קטעים מהקלטה של מבצע עוקץ משטרתי משנת 2015. למרות ההקלטה המטרידה, החליט התובע המחוזי בניו יורק שלא להשתמש בה, בטענה שהיא אינה ראייה חזקה מספיק. עכשיו החליטו במשטרת ניו יורק וגם במשטרת לונדון לחקור את הפרשה ולחפש נפגעות נוספות. ויינסטין, שאחראי לכמה מהסרטים המצליחים בעשורים האחרונים, ניצל את כוחו ומעמדו, וכך גם נשמר קשר השתיקה. בהוליווד היו מודעים להתנהגותו, אך נראה שפחדו לומר זאת בבירור. Congratulations, you five ladies no longer have to pretend to be attracted to Harvey Weinstein. השבוע הופרה השתיקה הרועמת. So listen up, creeps of Hollywood. We know who you are. It's 2017. We don't have to put up with this shit. We are coming for you. אז ב-2017, כוכבי הוליווד רבים, פוליטיקאים וידוענים, מגנים את המעשים של ויינסטין. I was shocked and appalled, and I really commend the women who have been willing to step forward now and tell their stories. לנוכח האשמות שנחשפות, בחברת ההפקות שלו בחרו להדיח אותו, רעייתו החליטה לעזוב אותו. והוא... הוא טוען שהכל נעשה בהסכמה. טוב, עכשיו לעניינים אחרים שקשורים לארצות הברית, כן. ולאיראן, עוד כרבע שעה, נאום הנשיא טראמפ. ובעניין הזה אנחנו מבקשים לומר לכם שלום, שבת שלום. מורי נהרי, עורך חדשות החוץ, וואלה ניוז. סימה שיין, חוקרת בחירה במכון למחקרי ביטחון לאומי, לשעבר ראש חטיבת המחקר במוסד, מומחית לאיראן. שלום, שבת שלום. ופרופסור עוזי ירד, לשעבר היועץ לביטחון לאומי של ראש הממשלה וראש המל"ל, שלום, שבת שלום. אתה חוזר עכשיו מחול, בדיוק בעניין הגרעין, פריז, וושינגטון, כנסים שנוגעים לעניין הזה. הרוח שנושבת שם. תראי, ההבחנה אחת שאפשר לעשות, אם את מדברת על קהיליית המומחים לגרעין, גרעין בתור שכזה, אנשים שפיגדו על זרועות גרעיניות, על כלי נשק גרעינים, או שניהלו מסעים ומתנים על בקרת נשק בתחום הגרעיני, לא משנה מאיזה מדינה הם, ארצות הברית, צפון אמריקה, אירופה, אסיה וכולי, הרוב הגדול הם בעד שמירה על ההסכם האמריקני או של השש עם איראן. הם גם חושבים שההסכם הוא טוב? לא. זה שהם רוצים לשמור עליו זה עניין לא, אחד. זה לא ככה, זה לא מתחלק לבינארי טוב. הם יכולים להגיד לך שהוא פגום מאוד, אבל האלטרנטיבה היא גרועה של עדיין. הסיבות הן שונות, אבל הדבר המעניין הוא, שבתחום הזה, שאני רוצה להדגיש, שמקצועיות וניסיון והבנה בחומר היא חיונית, האנשים שיש להם את הקבלות הרציניות ביותר בתחומים הללו, גם בארצות הברית, גם באירופה וגם מקומות אחרים, רואים יתרונות להתקדמות בנושא האיראני, כי פה יש בעיות ברורות, על בסיס מה שיש כבר עכשיו, תוך כדי ניסיון לחזק, לקדם ולפעול בצורה מחושבת ומושכלת, לרבות לחצים על איראן, לאף אחד אין שמה אהבות נחזבות, מאשר לעשות מדיניות של סיכון מאוד גבוה, לפורר את ההסכם ולתפקד במצב שבו אתה בעצם מתקפח מחלק מההישגים שכבר יש לך. זאת הגישה המאוד רווחת אצל אנשי המקצוע. לא כן אצל פוליטיקאים, אצל פוליטיקאים בקונגרס האמריקני. שאתה משוחח איתם בימים האחרונים. כן, אבל לא בצורה להם? מתגמית. לא, מספר חברי הקונגרס הוא מאות אחדות. אני דיברתי עם טריסר. במסגרת, נגיד, אתה מנסה, בעצם זה... לא, אני לא מנסה שם לשמוע מהם. כשאני מדבר איתם, הם לא יודעים מה שאתם כבר יודעים עכשיו, שזה מה הולך לומר הנשיא. הם בעצמם, זה די מדהים לראות, בכירי קונגרס, שואלים אותי מה אני יודע שיגיד. אתה הבכיר במערכת הביטחון הישראלית לשעבר, ושואלים אותך, מה אתה אומר להם? האם ההסכם הזה צריך לבטל אותו ברדה יותר? אני אומר מה שהולך להתבצע על ידי הממשל. דיינו, אני די הערכתי נכון את מה שהולך להגיד הנשיא. אבל לגופו של עניין, האם אתה סבור שאת ההסכם הזה צריך לבטל? האם הרוח שנושבת... סליחה? אני שואל.
לא. לגופו של עניין, האם טוב עושה הנשיא טראמפ שהוא מערער את היסודות שההסכם שנשען עליו? השאלות האופרטיביות הן לא האם לבטל או לא לבטל, אלה היו סיסמאות בחירות. השאלה האופרטיבית זה אם הנשיא עכשיו ייתן אישרור לכך שאיראן מקיימת את ההתחייבויות, ובית שהדבר תואם את האינטרס הביטחוני של ארצות הברית. הוא נתן את זה בפעם הקודמות והוא הרגיש עם זה מאוד רע. והנה הערב אנחנו עכשיו, כבר יודעים, שמענו את הדיווח שהוא לא יאמר את זה. וככה אני שיערתי שהוא יעשה, כי קשה לו מאוד להמשיך ולהגיד את מה שהוא אמר ביולי. מנגד, הקונגרס, שהכדור עלול לבוא אליו, ועשוי לעמוד בפני דילמה, האם לאור מה שאומר הנשיא, להשיט סנקציות נוספות, איפה ואיך, גם הוא חצוי בעצמו. חלקו כועס על הנשיא, אפילו רפובליקאים, על שהוא מכדרר כדור אליהם. מה יהיה שם? קשה לדעת, כי יש דינמיקה קשה. אף על פי כן, השערתי, וזה רק השערה בסופו של תהליך, הם לא ישיתו סנקציות חדשות, אלא ילכו על המקצה המשפץ מבחוץ. זאת אומרת, על פעויות כלפי הנושא הטילי, כלפי הנושא הסורי, כלפי הנושא החיזבאלאי, כלפי הנושא הטרור, לא על ידי יציאה ממסגרת ההסכם. אז הנה, הנשיא האמריקני מתכוון ככל הנראה לומר שזה יהיה במסגרת שינויים בחקיקה בשלושת הנושאים שהזכרת, של הטילים, של הכרזה על טרור ושל עניין הגרעין. אז מה חברי הקונגרס, האם הם ישתפו פעולה עם שינוי חקיקה כזה? אז כמו שאמרתי, הנושא הזה עדיין בוויכוח וישפיעו עליו הרבה מאוד שיקולים. אבל לא על ההסכם אנחנו מדברים. ענית על ההסכם, על לגבי שינוי חקיקה. האם הם ילכו עם התוכנית של הנשיא? אז התשובה היא, במידה ואלה סעיפים שנופלים עליהם, לא כל דבר שנשיא אומר מוטל עליהם, יש דברים שיכול לעשות מכוח צווים משלו. אבל במותר זה מדובר על חקיקה. אני רואה כרגע נטייה ללכת בתלם הזה ולא לעשות דבר שמפורר. אבל... אלא מה? פה הפוליטיקה היא חזקה, יש אפילו חברי קונגרס שמחליטים פה לא רק לפי האינטרס הלאומי, אלא מה המתחרה במדינה שלי אומר, ולכן המגרש עדיין פתוח כן. למשחק. אורנה אריו, עורכת שעות החוץ של וואלה ניוז. טוב, זה נראה שהנשיא טראמפ קצת ירד מהעת שהוא טיפס עליה. למה זה קרה? זה לחצים מבית, או שהוא קצת נבהל מהתגובה של הגרמנים למשל? לא, התגובה של הגרמנים פחות מדברת אליו. אני, בסופו של דבר, ארצות הברית בימים אלה, זה קצת כמו ישראל של פעם. אין מדיניות חוץ, יש רק מדיניות פנים. זה הדברים היחידים. הוא בסופו של דבר, או הוא, או שאנשים מטעמו הסבירו לו, בעצם מה שאוזי אמר בתחילת דבריו, כשאנחנו מקלפים את כל הדברים, בהנחה שהדברים הם כמו שהם נאמרים ונרמזים, בסופו של דבר הסכם הגרעין לא יבוטל. זאת השורה התחתונה. כל השאר זה smokes and screen. זה נכון שהוא יבוא ויאמר שאנחנו רוצים לחזק את האכיפה והפיקוח, אין אף אחד שמתווכח עם זה. ויכול להיות שהוא יבוא ויאמר, אני רוצה שלא לאשר את זה כל שלושה חודשים, כי זה רע לי פוליטית וכי אני לא מתלהב מזה, אלא אני רוצה שאתם הקונגרס תקבעו שאם איראן מפרה מהותית, באותו רגע אוטומטית חוזרות הסנקציות. כל מיני דברים מסביב לזה. אבל הסכם הגרעין כמו שהוא נשאר. זאת אומרת, אנשים יבואו ויאמרו, חלק יבואו ויאמרו, הנה טראמפ מציב קו תקיף, הקהילה הבינלאומית, אני חושב, תסתכל על הדברים של טילרסון וקצת תרגע. דבר משמעותי מאוד, וזה יהיה דבר שהוא כנראה בוויכוח בתוך גורמי ממשל בכירים עד לרגע זה, האם הנשיא הולך להכריז על משמרות המהפכה ארגון טרור? שזה דבר משמעותי. או שגופים בו, בדיוק, או שפועלים בו, יהיו מוגדרים כפעילי טרור. האם הוא תומך טרור, האם הוא ארגון טרור? זה דבר משמעותי מאוד, מכיוון שמפקד משמרות המהפכה אמר, אם ארצות הברית עושה את זה, המשמעות היא מלחמה. אנחנו הולכים לפגוע בחיילים אמריקנים, מה שדי יוכיח את הטענה. אבל לעצם העניין, האם אתה הולך ומכריז על החלק המרכזי במדינה האיראנית, הבעלים של מרבית הכלכלה, שהוא ארגון טרור, יש לזה השלכות. לגבי הכלכלה האיראנית. שמאפשרת קיומו של השלטון שם. וכמובן, הנושא של האם איראן תקבל את זה. יכול להיות שטראמפ ינסה, אני לא יודע אם זה התחכום שלו, לעשות משהו כדי שאיראן תצא מהסכם הגרעין, ושהאשמה לא תהיה עליו, אבל זה כבר באמת איזשהו תחכום של משחקי הכס. השורה התחתונה, ארצות הברית הערב לא עוזבת ככל מה שאנחנו יודעים, אלא אם כן טראמפ הולך להשתגע בדקות הקרובות, היא לא הולכת לעזוב, לצאת מהסכם הגרעין, אלא להשאיר את זה לדיונים, מסעים ומתנים, יוקמו ועדות, נדון בנושא בבוא העת, וכך הלאה. כן, אמרת שזה יכול, אלא אם טראמפ ישתגע בדקות הקרובות, כלומר, ישתגע, כלומר הוא יצא כן. מהתסריט הכתוב, בוודאי, מהתסריט המתוכנן. זאת, לא... אז אנחנו יכולים להגיד שהכל עדיין פתוח. טוב, אנחנו ננסה, קודם כל, שימה שען, אנחנו מיד נהיה איתך, פשוט מתח, פשוט מוטטים לנו מוושינגטון. נתן גוטמן, שלום שוב, העדכון שלך.
כן, שלום יאיר. קודם כל לגבי האם טראמפ ישתגע או לא, יש לומר, וזה בכירים בממשל מאשרים בימים האחרונים, הסיבה שהולכים למהלך הזה זה בגלל שדונלד טראמפ בשלושת החודשים האחרונים שחלפו, מאז הפעם האחרונה שהוא חתם על האישור שאיראן ממלטת חלקה בהסכם, מאז הוא פשוט לא הפסיק לנדנד לאנשיו ולומר להם שצריך להפר את ההסכם, ולכן הפשרה הזאת, החבילה הזאת שהם גיבשו בעצם במועצה לביטחון לאומי ובמשרד החוץ, ההצעה הזאת להשאיר את ההסכם על כנו אבל לבקש מהקונגרס לחזק אותו בדרכים חיצוניות, זה נבע באמת מהתחושה שלהם שהנשיא נחוש לגמרי ושהוא אינו מוכן להקשיב. גם בתוך הממשל אגב מאשרים שמה שהם מכנים מבחינה טכנית, וזה אלה מילים של שר החוץ טילרסון, מבחינה טכנית איראן עומדת בהסכם הגרעין, ולכן טראמפ ידגיש במיוחד את החלק של האם זה משרת את האינטרסים האמריקנים או לא. לגבי משמרות המהפכה, היה כאן דיון בנושא הזה. שר החוץ טילרסון אומר, יש בעיה משפטית להכריז על צבא גדול כמו משמרות המהפכה ארגון טרור לפי החוק האמריקני, זה יורר שאלות כאשר אנחנו נתקלים בהם בשדה הקרב, זה יורר בעיות משפטיות, ולכן הם הלכו על גרסה הרבה הרבה יותר מצומצמת. ברור שהם גם לקחו בחשבון את האיומים המאוד מפורשים של איראן בנושא הזה. מה יעשה הקונגרס? כרגע בממשל מתבססים על הרפובליקנים ועל קואליציה מעניינת. הסנאטור קורקר, אותו סנאטור קורקר שטראמפ תקף ורמס בשבוע האחרון, יושב ראש ועדת החוץ, והסנאטור טום קוטון, אחד מהם מתון, אחד מהם תקיף, שניהם עובדים יחד עם הממשל כרגע באיזשהו ניסיון לגבש חקיקה שתצליח לעבור בקונגרס. הדמוקרטים, אם זה יהיה מתון מספיק, כנראה ילכו עם הגרסה הזאת, אבל יש עדיין את האפשרות, גם אם היא תיאורטית כרגע, שאחרי שבקונגרס ישמעו הכל ואחרי הדיונים, הם יחליטו בכל זאת להכיל מחדש את הסנקציות. זה לא סביר, אבל זו זכותם לעשות את זה, ואז הסכם הגרעין כמובן גמור. ישנה גם עוד אפשרות. בממשל רוצים לראות את הקונגרס מטפל בזה בתוך 90 ימים, לפני שיגיע מועד האישור הבא. יכול להיות שהקונגרס לא יעשה את זה, יכול להיות שהם ידונו בזה ויחליטו שזה מסובך מדי, יכול להיות שיהיו לחצים, והם פשוט יגלגלו את הכדור הלאה, לא יעשו שום חקיקה חדשה בנושא הזה. כל האפשרויות האלה עומדות על הפרק. היכן עומדת ישראל? היכן עומד הלובי הפרו-ישראלי איפאק? כאן הם במצב קצת רגיש, איפאק מאוד נחווה כמובן כאשר הוא התייצב נגד ההסכם, כאשר הוא התייצב לימינו של ראש הממשלה נתניהו בביקורו מעורר המחלוקת בקונגרס ערב האישור של ההסכם הזה. כרגע הם הרבה יותר זהירים, הם לא קוראים לביטול ההסכם, הם אומרים אנחנו רוצים לעבוד יחד עם הקונגרס ויחד עם הממשל כדי לשפר את ההסכם, כדי להכליל בו גם את הבעיות האחרות. הדיבורים האלה על ביטול ההסכם מבחינתה של ישראל לא עולים פה, לפחות לא מצד השדולה הישראלית. תודה רבה נתן, אנחנו מיד נעבור עליך בשידור חי עם נאום הנשיא טראמפ, אבל סימה שיין חזרה אלייך. את מומחית לאיראן, כל כך הרבה שנים עוסקת בסוגיה של הזירה הזאת. כמה אנחנו יכולים לצפות את התגובה של איראן, לפחות לפי ההודעות הרשמיות שלהם עד כה? תראי, לפני שאני אענה על זה, ואני כמובן אשמח לענות על זה, אני רוצה להגיד שתיים, שלוש מילים על ההיבט שאנחנו מדברים עליו, שזה נאום טראמפ ומה המדיניות של ארצות הברית, שגם בזה אני עוסקת הרבה מאוד בשנים האחרונות. צריך להבין, כל התהליך הזה שאנחנו מדברים עליו הוא תהליך פנים אמריקאי. הוא תהליך שמתנהל בין הנשיא לבין הקונגרס. אין לו שום השלכה על ההסכם עד הרגע שהנשיא יודיע שארצות הברית, שהוא מחזיר, שאיראן לא עומדת בהסכם, והקונגרס מחזיר את הסנקציות. עד שזה לא קרה, זה בעיה בין הנשיא לבין הקונגרס, בין הנשיא לצוות שלו. אין לזה השלכה על ההסכם. זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, ארצות הברית בשבועות האחרונים מצאה את עצמה בבידוד שמעולם לא היה כמותו. כל האירופים נפגשו, הוציאו הודעות, נציבת החוץ של השירות של האיחוד האירופי מוגריני, כולם אמרו, איראן עומדת בהסכם, ההסכם הזה הוא הסכם גרעין, הוא לא הסכם על משם, הוא לא הסכם על טילים, הוא לא הסכם על זכויות אדם, הוא הסכם גרעין, ולגבי ההסכם אין לנו אלא להגיד שאיראן עומדת בו. הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, סבא, יצא מזכ"ל סבא והודיע את אותם דברים. זאת אומרת, צריך להבין, הקונטקסט הבינלאומי הוא שאיראן עומדת בהסכם. לכן מבחינת איראן, זה מביא אותי לשאלה שלך, מבחינת איראן זה מה שהאיראנים המתונים יחסית, או היותר פרגמטיים, אומרים, כל זמן שההסכם לא ייפגע, כל זמן שהאירופים איתנו, רוסיה וסין איתנו,
זה בעיה של ארצות הברית. בוודאי, כי ככה הם מרוויחים פעמיים. גם ארצות הברית לא בפנים, הם לא מקבלים סנקציות, והם גם לא מחויבים. ווין ווין. נכון מאוד. אז קודם כל, זה היבט אחד. ההיבט השני זה ההיבט של כל הדברים האחרים. צריך להבין, האמריקאים, גם הנשיא מבין שטכנית, כמו שאומר טילרסון, האיראנים עומדים בהסכם. הבעיה שלו, והיא נכונה, זה ההתנהגות האיראנית בכל הסוגיות האחרות. קשת של נושאים, החל מההתנהלות שלהם בסוריה ובעיראק ובתימן, דרך הפעילות שלהם של מה שם עם חיזבאללה, דרך הפעילות האחרת שלהם עם חמאס. זאת אומרת, יש שורה שלמה של נושאים שמטרידים בצדק את האמריקאים. יכול להיות שהם ימתנו את אותה מדיניות שאת מתארת עכשיו, את מדיניות ההיקפית מעבר לגרעין, בגלל כל אותו רע שעושה הנשיא האמריקאי? אני לא רואה את זה קורה בשלב הזה. כי בשורה התחתונה, מצבו של האיראני הממוצע אולי השתפר במעט מאז שחתמו על הסכם הגרעין, משום שההשקעות חזרו לאיראן. יציאה מההסכם המשמעות היא עוד פעם, שוב, לקלוע את איראן למצב כלכלי הרבה יותר קשה. נכון, ולכן איראן לא תתנדב. מי עושה את זה? איראן לא תתנדב לצאת. רוסיה וסין והאירופים יתנו סנקציות? בדיוק. לא יקרה. אני אגיד לך, לא יקרה, אין תסריך הזה. אני אגיד לך, ברגע שהאמריקנים יחליטו שהם לא יעשו יותר עסקים עם חברות אירופיות שעושות עסקים עם איראן, זה ישפיע אוטומטית. האם האירופים יעדיפו את איראן או אני רוצה להגיד משהו, בואו נסתכל רגע על הנשיא טראמפ. כשאתה אמרת, עוזי, שזו הייתה הבטחת בחירות, פוליטיקאים מבטיחים בבחירות כל מיני דברים, ואחר כך הם יודעים שהם משקרים כשהם אומרים את זה כבר. לא תמיד. רגע, אני חושב שטראמפ, הוא חשב באמת שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה כשהוא יהיה נשיא. נכון. זה לא שהוא שיקר. הוא אמר, אני אבטל את ההסכם, אני אבטל את ההסכם. הוא גם אמר שהוא יביא את השגרירות לירושלים. לא רק שהוא מבטל את ההסכם, הוא לא יכול לבטל את ההסכם, הוא לא יבטל את ההסכם, כי מבטלים את ההסכם, יש אור ירוק לאיראן להתחיל לעבוד, לחדש את העבודה לנשק הגרעיני מחר בבוקר. אז זה לא כדאי גם לבטל אותו. לא רק שהוא לא יבטל אותו. אז למה ישראל גם חוצה את זה? הוא גם לא ישנה אותו. אבל אני מסתכל לך שהוא הוא גם לא ישנה, הוא גם לא ישנה את ההסכם. הוא לא יוסיף ולא יוריד, הוא לא יפתח אותו. ההסכם הזה הוא חתום על ידי כל העולם ואשתו, אי אפשר לגעת בו. הוא יעשה חקיקה אמריקאית, ושם תהיה לו הבעיה, יכול להיות שילכו איתו, יכול להיות שלא ילכו איתו. בקיצור, האיש הזה פתאום מגלה שהוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה. כמו בדברים אחרים, אגב, שאנחנו לא נדבר אליהם הערב, כמו ההבטחה הזאת עם להעביר את השגרירות לירושלים. נו, השבוע הוא כבר שוקל אם זה יפגע בתהליך השלום. השבוע הוא גם מציין את זה נונסטופ על הרשתות. הוא נוחת נחיתת חירום על קרקע המציאות, נחיתת גחון. והערב אנחנו נראה את זה. זה הסכם, אגב, זה הסכם וינה, זה לא הסכם וושינגטון. צריך לזכור את זה, זה הסכם עם הקהילה הבינלאומית. ארצות הברית, כפי שכבר נאמר כאן, ובצדק נאמר כאן, לא יכולה, בוודאי, לא יכולה לשנות. עכשיו, זה שברק אובמה עשה טעות איומה ונורא כאשר הייתה הזדמנות אולי להמשיך בסנקציות ולקבל הסכם טוב יותר, חלף שנשפך, גמרנו, אין מה לעשות. נכון לעכשיו, איראן הולכת והופכת, אי אפשר גם מזה להתעלם, הולכת והופכת למעצמה אזורית, השליטה שלה בהרבה מאוד מקומות, מתימן, סוריה, לבנון, היא מאוד גדולה, היא מנסה גם חמאס, אבל חמאס כרגע, כפי שכבר עלה כאן, כרגע בצד יותר המצרי, אבל לא לעולם חוסן, יכול להיות שעוד שלושה חודשים הכל ישתנה. אנחנו נמצאים בברוך, צריך פה התנהלות כל כך, כל כך, כל כך מורכבת, כל כך מסובכת, כל כך... זאת אומרת, וזה לא ברור שההחלטות שהתקבלו יהיו החלטות טובות ביותר, כי המצב האיום והנורא שנוצר, בהחלט מסבך בעיקר את ישראל ולא רק את ישראל. תראו עוד נקודה אחת הקשרית. עד עכשיו דיברנו על הקשרים שמעניינים אותנו הישראלים, אותנו מעניין המזרח התיכון, השכנים שלנו, איראן וכו'. הנשיא נמצא היום בברוך רציני בתחום הגרעין, אבל לא בנושא האיראני. הנושא הצפון-קוריאני, שלא דיברנו עליו עכשיו, איך זה משפיע? הוא נמצא בברוך גדול, כי שם יש משבר גרעיני, ויש שם כבר התנהגות והתנהלות, ויש צעדים פרובוקטיביים, ויש איומים משני צדדים, ואין דרך נוחה אחור, ואין לו אופציות קלות, ועכשיו הוא חווה, אמרתם, נחיתה קשה, הוא חווה חוויה קשה ביותר של התמודדות עם משבר גרעיני. קוריאה הצפונית רואה עכשיו את היחידה מהעץ, זה משפיע. אבל אני רוצה להוסיף, ופה יש משהו משמעותי. היא יכולה לבוא, קוריאה הצפונית, וזה אחת הבעיות, נניח שהנשיא היום מבטל את הסכם הגרעין עם איראן בגלל צפון קוריאה. צפון קוריאה תבוא ותאמר, רגע, אי אפשר לחתום הסכם עם האמריקנים. אתה חותם איתם הסכם היום, עוד שנה ההסכם הזה מתבטל. אבל לא כל כך צריך לייחס חשיבות למה שהצפון קוריאנים אומרים. הרי אם הוא יבטל את ההסכם, זה בגלל שאיראן לא עומדת בהסכם. זה בדיוק מה שצריך לעשות. אבל תראו מה שקורה. מבחינת סדרי הדחיפויות, הנושא האיראני הוא מטריד לטווח הבינוני והארוך. אין כרגע שום דבר בהול.
לא כן הנושא הצפון קוריאני, אנחנו בעיצומו של משבר שלא יודעים לאן נגיע. אבל אם אני יכול לחלוק עמכם את הרושם של אנשים בקיאים ממני בנושא הגרעיני, הם רואים את כל התמונה הגרעינית העולמית בסימן של דאגה עצומה. הטענה המצטברת שלהם שהעולם היום קרוב יותר לשימוש ראשון בנשק גרעיני מאז מלחמת העולם השנייה, יותר מאשר אי פעם מאשר במלחמה הקרה. למה? בגלל ריבוי מוקדי ההצתה. משום שהבעיה היא לא רק, כיום זה צפון קוריאה, אבל הדברים למשל הודו ופקיסטן רגישים. מדינות נוספות עלולות עכשיו להידחף לכיוון גרעין תחת הרושם של המשבר הצפון קוריאני. כלומר, מספר שחקנים גדל, מספר המצבים גדל, וכל זה מחכה ועשוי לקרות בשנה, שנתיים, שלוש, ארבע הקרובות. במציאות הזאת הנשיא וארצות הברית נמצאים בדילמות אסטרטגיות גדולות מאוד, גדולות מאוד, וגם את ההתנהלות בנושא האיראני צריך להכניס לתוך ההקשר הזה, כי העדיפות תינתן קרוב לוודאי לשימור כל סדר קיים ולהיזהר מאוד מהתפוררות של אותם סדרים ששמרו עד היום עמידה מסוימת של יציבות גרעינית בעולם. ועוד הקשר להמשיך את המשפט האחרון של לוזי, צריך לבוא ולומר, אמריקאים צריכים גם בהקשר הצפון קוריאני וגם בהקשר האיראני את סין ואת רוסיה. הם לא יכולים ללכת נגדם, הם צריכים אותם שיעזרו להם בכיוון הזה. וגם בחזית הצפונית של ישראל, אבל זה עניין אחר. קודם אמרת לנו, פרופסור לוזי הרד, שיש גם הקשר לפרשות שנחקרות כאן בישראל. אתה מוצא איזשהו הקשר? לא, זה לא הקשר, אבל זה באמת, שאל אותי מישהו עם פרשת הצוללות שהיום נחשפת יותר בידיעות אחרונות, מה עולה משם? תראו, מה שעולה משם זה יותר ויותר הצטיירות של מצב שממשלת ישראל שקלה את הגדלת הצי התת-ימי שלה. עכשיו אתה שואל, בשביל מה אתה צריך להגדיל אותו? ההקשר היחיד שמצדיק הגדלה זה הנחה שמולך יהיה יריב גרעיני. זאת אומרת, זה כאילו הודעה של השתיקה. אתה מדבר על להגדיל גם את אורך הצוללות, שזה גם היה חלק מהעניין בתחקיר של ידיעות היום. הערכת הצוללות היא איזשהו רמז שכך הגרמנים הבינו את זה, שזה לשימוש גרעיני. לפי מקורות מתורגמים מזרות לעברית, אבל בכל מקרה, הצוללות עצמן, ההקשר שבהן, הוא הצורך האפשרי לאמצעי הרתעה, כפי ראש הממשלה אמר. אז מה קרה שהביא אותו לתבהלה לפני שלוש שנים, שפתאום צריך לעלות מ-6 ל-9 ואולי ל-12. היו קולות שדיברו על 12. התשובה היא, אולי נכנסה הערכה, אולי, שאיראן אכן בנתיב להתגרענות ואולי יותר מהר מהצפוי. אני לא יודע, אבל ללא ספק זה לא מהלך שנוסך ביטחון שישראל משוכנעת שהעולם יעצור את איראן מלהגיע לגרעין, או שישראל תממש את מה שהיא אמרה, שאם היא תיוותר לבד, היא תעשה את המעשה בעצמה. האמריקני הממוצע היום לא מתעניין בכלל בנושא הזה, בנושא האיראני, לא היום ולא בשום יום אחר. הכותרת המרכזית מארצות הברית היום מבחינת האמריקנים, לא מבחינת הישראלים, לא מבחינת האיראנים, היא אחרת לגמרי. שטראמפ הודיע על ביטול חלק משמעותי ביותר של האובמה-קר, ביטול הסובסידיות. זה אומר שמיליוני, יש כאלה שאומרים עשרות מיליוני אמריקנים, הולכים לאבד מהראשון בינואר 2018 את כל הסובסידיות לביטוחי הבריאות שלהם. הוא עושה את זה באמצעות צו נשיאותי, כי הוא לא יצטרך לעשות את זה דרך הסנאט. הוא הולך פה בסגנון של צווים נשיאותיים, וצריך לזכור מהבחינה הזאת, אריה, בהמשך למה שאמרת על נחיתת גחון, ביחסים בינלאומיים אתה צודק, אבל בנושאים אמריקנים לנשיא יש עוצמה אדירה. הוא נכשל כשהוא ניסה להרוס את אובמה. הוא נכשל כשהוא ניסה לעשות את זה, אבל הוא עושה את זה באמצעים אחרים. ברגע שהוא מבטל את הסובסידיות, חברות הביטוח מפסיקות לממן, בזאת זה נגמר. זאת אומרת, מבחינת האמריקנים צריך לזכור את הדבר הזה. אגב, זה האמריקנים שחיפשו רובו תקווה גדולה בטראמפ. הוא הבטיח לנער את כל ה... הוא גם יודע שזה מה שמעניין אותם, הציוצים שלו בימים האחרונים הם על תקשורת ועל האובמה-קר. זה הנושא המרכזי, לא מדיניות החוץ. צריך לזכור גם את זה שתמיד ארצות הברית בוחרת. אבל עדיין, אז הנשיא פרק. אנחנו עוצרים את הדיון כיוון שהנשיא טראמפ, הנשיא פרק את הביטוח הלאומי, הוא נתן ציפייה בישראל שיבטלו את הסכם הגרעין וקיבלנו את הפירוק של אונסקו. בשידור חי עכשיו לבית הלבן, הוא משה סיטון. Upon taking office, I've ordered a complete strategic review of our policy toward the rogue regime in Iran.
That review is now complete. Today I am announcing our strategy, along with several major steps we are taking to confront the Iranian regime's hostile actions and to ensure that Iran never, and I mean never, acquires a nuclear weapon. Our policy is based on a clear-eyed assessment of the Iranian dictatorship, its sponsorship of terrorism, and its continuing aggression in the Middle East and all around the world. Iran is under the control of a fanatical regime that seized power in 1979 and forced a proud people to submit to its extremist rule. This radical regime has raided the wealth of one of the world's oldest and most vibrant nations and spread death, destruction, and chaos all around the globe. Beginning in 1979, agents of the Iranian regime illegally seized the U.S. Embassy in Tehran and held more than 60 Americans hostage during the 444 days of the crisis. The Iranian-backed terrorist group Hezbollah twice bombed our embassy in Lebanon, once in 1983 and again in 1984. Another Iranian-supported bombing killed 241 Americans, service members they were, in their barracks in Beirut in 1983. In 1996, the regime directed another bombing of American military housing in Saudi Arabia, murdering 19 Americans in cold blood. Iranian proxies provided training to operatives who were later involved in al-Qaeda's bombing of the American embassies in Kenya, Tanzania, and 2 years later killing 224 people and wounding more than 4,000 others. The regime harbored high-level terrorists in the wake of the 9/11 attacks, including Osama bin Laden's son. In Iraq and Afghanistan, groups supported by Iran have killed hundreds of American military personnel. The Iranian dictatorship's aggression continues to this day. The regime remains the world's leading state sponsor of terrorism and provides assistance to al-Qaeda, the Taliban, Hezbollah, Hamas, and other terrorist networks. It develops, deploys, and proliferates missiles that threaten American troops and our allies. It harasses American ships and threatens freedom of navigation in the Arabian Gulf and in the Red Sea. It imprisons Americans on false charges, and it launches cyber attacks against our critical infrastructure, financial system, and military. The United States is far from the only target of the Iranian dictatorship's long campaign of bloodshed. The regime violently suppresses its own citizens. It shot unarmed student protesters in the street during the Green Revolution. This regime has fueled sectarian violence in Iraq and vicious civil wars in Yemen and Syria. In Syria, the Iranian regime has supported the atrocities of Bashar al-Assad's regime and condoned Assad's use of chemical weapons against helpless civilians, including many, many children. Given the regime's murderous past and present, we should not take lightly its sinister vision for the future. The regime's two favorite chants are death to America and death to Israel. Realizing the gravity of the situation,
The United States and the United Nations Security Council sought over many years to stop Iran's pursuit of nuclear weapons with a wide array of strong economic sanctions. But the previous administration lifted these sanctions just before what would have been the total collapse of the Iranian regime through the deeply controversial 2015 nuclear deal with Iran. This deal is known as the Joint Comprehensive Plan of Action, or JCPOA. As I have said many times, the Iran deal was one of the worst and most one-sided transactions the United States has ever entered into. The same mindset that produced this deal is responsible for years of terrible trade deals that have sacrificed so many millions of jobs in our country to the benefit of other countries. We need negotiators who will much more strongly represent America's interests. The nuclear deal threw Iran's dictatorship a political and economic lifeline, providing urgently needed relief from the intense domestic pressure the sanctions had created. It also gave the regime an immediate financial boost and over $100 billion its government could use to fund terrorism. The regime also received a massive cash settlement of $1.7 billion from the United States, a large portion of which was physically loaded onto an airplane and flown into Iran. Just imagine the sight of those huge piles of money being hauled off by the Iranians waiting at the airport for the cash. I wonder where all that money went. Worst of all, the deal allows Iran to continue developing certain elements of its nuclear program. And importantly, in just a few years, as key restrictions disappear, Iran can sprint towards a rapid nuclear weapons breakout. In other words, we got weak inspections in exchange for no more than a purely short-term and temporary delay in Iran's path to nuclear weapons. What is the purpose of a deal that, at best, only delays Iran's nuclear capability for a short period of time? This, as President of the United States, is unacceptable. In other countries, they think in terms of 100-year intervals, not just a few years at a time. The saddest part of the deal for the United States is that all of the money was paid up front, which is unheard of, rather than at the end of the deal, when they have shown they've played by the rules. But what's done is done, and that's why we are where we are. The Iranian regime has committed multiple violations of the agreement. For example, on two separate occasions, they have exceeded the limit of 130 metric tons of heavy water. Until recently, the Iranian regime has also failed to meet our expectations in its operation of advanced centrifuges. The Iranian regime has also intimidated international inspectors into not using the full inspection authorities that the agreement calls for. Iranian officials and military leaders have repeatedly claimed they will not allow inspectors onto military sites, even though the international community suspects some of those sites were part of Iran's clandestine nuclear weapons program. There are also many people who believe that Iran is dealing with North Korea. I am going to instruct our intelligence agencies to do a thorough analysis and report back their findings beyond what they have already reviewed. By its own terms, the Iran deal was supposed to contribute to regional and international
peace and security. And yet, while the United States adheres to our commitment under the deal, the Iranian regime continues to fuel conflict, terror, and turmoil throughout the Middle East and beyond. Importantly, Iran is not living up to the spirit of the deal. So today, in recognition of the increasing menace posed by Iran, and after extensive consultations with our allies, I am announcing a new strategy to address the full range of Iran's destructive actions. First, we will work with our allies to counter the regime's destabilizing activity and support for terrorist proxies in the region. Second, we will place additional sanctions on the regime to block their financing of terror. Third, we will address the regime's proliferation of missiles and weapons that threaten its neighbors' global trade and freedom of navigation. And finally, we will deny the regime all paths to a nuclear weapon. Today, I'm also announcing several major steps my administration has taken in pursuit of this strategy. The execution of our strategy begins with the long overdue step of imposing tough sanctions on Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps. The Revolutionary Guard is the Iranian supreme leader's corrupt personal terror force and militia. It has hijacked large portions of Iran's economy and seized massive religious endowments to fund war and terror abroad. This includes arming the Syrian dictator, supplying proxies and partners with missiles and weapons to attack civilians in the region, and even plotting to bomb a popular restaurant right here in Washington, D.C. I am authorizing the Treasury Department to further sanction the entire Islamic Revolutionary Guard Corps for its support for terrorism and to apply sanctions to its officials, agents, and affiliates. I urge our allies to join us in taking strong actions to curb Iran's continued dangerous and destabilizing behavior, including thorough sanctions outside the Iran deal that target the regime's ballistic missile program in support for terrorism and all of its destructive activities, of which there are many. Finally, on the grave matter of Iran's nuclear program, since the signing of the nuclear agreement, the regime's dangerous aggression has only escalated. At the same time, it has received massive sanctions relief while continuing to develop its missiles program. Iran has also entered into lucrative business contracts with other parties to the agreement. When the agreement was finalized in 2015, Congress passed the Iran Nuclear Agreement Review Act to ensure that Congress's voice would be heard on the deal. Among other conditions, this law requires the president or his designee to certify that the suspension of sanctions under the deal is appropriate and proportionate to measure and other measures taken by Iran to terminate its illicit nuclear program. Based on the factual record I have put forward, I am announcing today that we cannot and will not make this certification. We will not continue down a path whose predictable conclusion is more violence, more terror, and the very real threat of Iran's nuclear breakout. That is why I am directing my administration to work closely with Congress and our allies to address the deal's many serious flaws so that the Iranian regime can never threaten the world with nuclear weapons. These include the deal's sunset clauses that in just a few years will eliminate key restrictions on Iran's nuclear program. The flaws in the deal also include insufficient enforcement
and near total silence on Iran's missile programs. Congress has already begun the work to address these problems. Key House and Senate leaders are drafting legislation that would amend the Iran Nuclear Agreement Review Act to strengthen enforcement, prevent Iran from developing an internet, and this is so totally important, an intercontinental ballistic missile, and make all restrictions on Iran's nuclear activity permanent under U.S. law. So important. I support these initiatives. However, in the event we are not able to reach a solution working with Congress and our allies, then the agreement will be terminated. It is under continuous review, and our participation can be canceled by me as president at any time. As we have seen in North Korea, the longer we ignore a threat, the worse that threat becomes. It is why we are determined that the world's leading sponsor of terrorism will never obtain nuclear weapons. In this effort, we stand in total solidarity with the Iranian regime's longest suffering victims, its own people. The citizens of Iran have paid a heavy price for the violence and extremism of their leaders. The Iranian people long to, and they just are longing, to reclaim their country's proud history, its culture, its civilization, its cooperation with its neighbors. We hope that these new measures directed at the Iranian dictatorship will compel the government to reevaluate its pursuit of terror at the expense of its people. We hope that our actions today will help bring about a future of peace, stability, and prosperity in the Middle East, a future where sovereign nations respect each other and their own citizens. We pray for a future where young children, American and Iranian, Muslim, Christian, and Jewish, can grow up in a world free from violence, hatred, and terror. And until that blessed day comes, we will do what we must to keep America safe. Thank you, God bless you, and God bless America. Thank you. כן, הסיכום מסיים את נאומו, ואנחנו רוצים לעבור לנתן גוטמן, כתבנו בוושינגטון. שלום, סיכום שלך. נתן גוטמן? כן, שלום. אם כן, הנשיא טראמפ בערך 25 דקות של נאום מציג את מה שהוא מכנה המדיניות החדשה כלפי קוריאה הצפונית. קווי המתאר של המדיניות הזאת, קודם כל, הנשיא טראמפ אינו מאשר שאיראן עומדת בהסכם הגרעין, וזוהי ההודעה הפורמלית לקונגרס בנושא הזה. הוא מעביר את הכדור לקונגרס, מבקש ממנו לפעול בתחום החקיקה כדי לשפץ את החוק הקיים ולהבטיח שהוא יישאר קבוע, כלומר ימנע את התפוגה של ההסכם הגרעיני, וכדי להבטיח שהוא יטפל בענייני הטילים ובענייני הטרור. מעבר לכך, טראמפ מוסיף איום מאוד משמעותי. הוא אומר, אם הקונגרס לא יעשה את זה, יש בכוחי לבטל את ההסכם בעצמי, ואני אעשה זאת. כלומר, הוא משתמש בחרב הזאת של ביטול ההסכם, הוא מניף אותה מעל צווארו של הקונגרס כדי לוודא שהם אכן יפעלו, ואנחנו יודעים שהציפייה היא שהקונגרס יפעל בתוך 90 ימים בנושא הזה. 60. עוד דבר משמעותי בנאומו של הנשיא טראמפ, ההתייחסות למשמורות המהפכה. הוא מורה למשרד האוצר האמריקני להכריז על משמורות המהפכה כולם כארגון טרור. זה קצת מעורפל. משרד האוצר הוציא כבר רשימה של 5 עמודים של גורמים בתוך משמורות המהפכה שמוגדרים כארגוני טרור. מה זה אומר לגבי הארגון כולו? לא ברור מה הסתירה הזאת בין עמדת משרד האוצר לנאומו של הנשיא. כרגע דונלד טראמפ מבחינתו מסיים באיזושהי נימה חיובית. הוא מקווה שהלחץ הזה שהוא רוצה להפעיל על איראן יוביל לשינוי הגישה של המשטר שם, לעזרה לתושבי איראן, שהוא אומר נאנקים
תחת השלטון הזה, שלטון רודני, הוא מכנה זאת שוב ושוב שלטון רודני, והוא מקווה שהצעדים שהוא מציג היום הם יתקנו את העוולות שהוא מאמין שנעשו על ידי הממשל הקודם, כאשר הוא חתם על הסכם גרעיני שמתייחס אך ורק לשאלת הגרעין ולא לנושאים האחרים. בעניין הגרעין עצמו, טראמפ מוצא כמה נושאים די קטנים, יש לומר, כמה נושאים די שוליים שבהם איראן הפרה את ההסכם הגרעיני, והוא מתייחס אליהם כהפרות שמצדיקות את ההחלטה שלו שלא לאשר את ההסכם הגרעיני הזה. כך שמבחינתו של הנשיא טראמפ, השורה התחתונה היא, הוא משנה את המדיניות כלפי איראן, מבקש להפוך אותה למשהו כוללני יותר, שיעסוק בשלל הבעיות שאיראן מייצגת לדעתו, ולא רק בנושא הגרעיני, מגלגל את הכדור לקונגרס ולקהילה הבינלאומית, ומאיים, אם אתם לא תשפצו את החוקים הקיימים, אני עדיין יכול באבחת עת אחת לחתום על ביטול ההסכם מבחינתי. אלה המסרים המרכזיים בנאומו של טראמפ, על הגרעין האיראני, המדיניות החדשה שהוא הציג כאן בבית הלבן. נתן גוטמן. תודה רבה לך בשלב הזה. פרופסור עוזי ירד, סיכום קצר שלך. אנחנו שומעים, אומר טראמפ בסופו של דבר, איראן לא עומדת ברוח ההסכם, ומאיים גם במידה רבה על הקונגרס. טוב, כצפוי, נאום תקיף מאוד של נשיא ארצות הברית. אני חושב שבישראל צריכים סך הכל להיות מרוצים מהקו התקיף שכולל תחומים שונים שגם נוגעים לנו והיינו רוצים לראות אכן במהלכים בינלאומיים, כולל אמריקאים ששמים להם סייג. אבל צריך לזכור, המשחק לא נגמר בכך שארצות הברית אומרת מה הולכת לעשות, המגרש, על המגרש יש שחקנים נוספים. עכשיו, בהניח הדבר הזה, ואפילו בהניח עשיית הקונגרס יותר או פחות לפי תוכנית הנשיא, מה תהיה תגובת איראן? מה יהיה תגובות השחקנים האחרים? מה תעשה ארצות הברית שיסתבר שאיראן לא משתפת פעולה? האם יהיה גיבוי של מעש למלל? המבחן הוא עדיין לפנינו. המאבק באיראן המתגרנת זה במעלה ההר. העמדה הזאת של הממשל האמריקאי לאין ארוך יותר טובה מהממשל הקודם. אבל עדיין המבחן הוא מבחן המעשה, והוא לא בתוך ארצות הברית. בסופו של יום הוא יצא מארצות הברית, והוא יגיע למגרש האיראני, למגרש הבינלאומי. ושם, כמו בצפון קוריאה, ארצות הברית נמצאת ברגע של מבחן. פרופסור עוזי ירד, תודה רבה לך. תודה. אתם כולכם נשארים איתנו. אנחנו עוד נעסוק בזה. כן, כותרות הערב. כן. בחדשות השבוע, הנשיא טראמפ מבהיר, איראן לא עמדה בהסכם הגרעין, אבל לא מחדש את הסנקציות. הפיוס הפלסטיני, הדרך לאחדות עוד ארוכה, אבל חמאס הסכים לסגת מעמדות סמוך למעברי הגבול עם ישראל. אחרי החגים בירוחם, שערים נעולים ומכתבי פיטורין לעובדי נגב קרמיקה. פה, אחורה. 15 שנה לתפיסת קרין A, תיעוד נדיר ופרטים חדשים על המבצע שחשף את היקף המעורבות האיראנית במזרח התיכון וגם התייחסות מפקדי החי לפרשת הצוללות. זה לא תורם לשמוע טוב שחיל הים. בצל הביקורת על פסטיבל הקו וסערת ההשתקה, שתי הערים שמסמלות את הדו-קיום בליבו של קרב תרבותי ופוליטי. שרת תרבות לא תחליט למי מגיע תקציבים ומי לא מגיע תקציבים. תיעוד, שר האוצר מבקש לאסור את האימורים על סוסים בחסות הטוטו, ובינתיים פורחת פה תעשייה של מרוצים פיראטים. יש פה כסף? מקבלים כסף? סוס בוגר, סוס מנצח, סוס עם הרבה כסף. חדשות השבוע עם תמר אלמוג ויאיר ויינרב. שלום, שוב שלום רב לכם ושבת שלום, ושלום גם למצטרפים אלינו לחדשות השבוע. שלום תמר אלמוג. שלום יאיר ויינרב. חזרנו מוושינגטון. ירה לכל הכיוונים. הרבה מאוד איומים. בשורה התחתונה הסכם הגרעין נשאר, אבל הוא סימן כמה מטרות חדשות, בין היתר תוכנית הטילים והתמיכה בטרור של איראן. אנחנו דברים שערבים, ערבים לאוזן הישראלית, אבל לא להבדיל לאיראן. הנה כמה דברים מכותרות הנאום של הנשיא טראמפ. The regime's two favorite chants are death to America and death to Israel. Realizing the gravity of the situation,
the United States and the United Nations Security Council sought over many years to stop Iran's pursuit of nuclear weapons with a wide array of strong economic sanctions. While the United States adheres to our commitment under the deal, the Iranian regime continues to fuel conflict, terror, and turmoil throughout the Middle East and beyond. Importantly, Iran is not living up to the spirit of the deal. So today, in recognition of the increasing menace posed by Iran, and after extensive consultations with our allies, I am announcing a new strategy to address the full range of Iran's destructive actions. First, we will work with our allies to counter the regime's destabilizing activity and support for terrorist proxies in the region. Second, we will place additional sanctions on the regime to block their financing of terror. Third, we will address the regime's proliferation of missiles and weapons that threaten its neighbors' global trade and freedom of navigation. And finally, we will deny the regime all paths to a nuclear weapon. דברי הנשיא טראמפ. מצטרף אלינו השר יואב גלנט, חבר הקבינט המדיני-ביטחוני, ונמצאים איתנו אורן נהרי, סימה שי, בן דרורי מנהרי הגולן. שר השיכון יואב גלנט, תגובה ראשונה שלך, אתה שומע את הדברים של טראמפ, האם בירושלים צריכים להיות, האם אתם מרוצים מהדברים האלה? הרי אני מניח שרציתם לראות אותו מרחיק לכת קצת יותר. ערב טוב, שבת שלום. אני חושב שהנשיא טראמפ אמר דברים של טעם, דברים ישירים, דברים כנים, ובעיקר דברים נכונים, וכמו שאנחנו כולנו מבינים, הרבה מאוד עיניים שזפו את הנאום הזה לפני שהנשיא נסע אותו, ככה שמדובר על עמדה קולקטיבית של הממשל האמריקאי. והדברים הם פשוטים. ההסכם שנעשה הוא הסכם גרוע. ההסכם הזה מאפשר לאיראן להגיע לנשק גרעיני בהיקף גדול בתוך עשור. הדבר הזה מסוכן לא רק לישראל, אלא לעולם כולו. ולפיכך צריך לעשות כל מאמץ על מנת לעצור את זה. וההצהרה של הנשיא היא הצד הראשון בכיוון. ברור שזה צריך ללכת עוד לבתי הנבחרים, להיות מאושר, אבל התהליך הזה אני מקווה שהחל, ואני חושב שצריך להגיד מילה טובה על הנשיא, על אומץ דיבור ועל הכנות שלו. עודכנו קודם שבעצם לשכת ראש הממשלה עודכנה במהלך היום על ידי הממשל האמריקני. היה איזשהו שיח? אני שמח הנשיא האמריקאי, לפני שהוא נושא נאום בנושא אסטרטגי עולמי, מוצא לנכון לדבר עם ראש ממשלת ישראל, בין אם זה באופן ישיר, או בדרך אחרת, בסדר, זה היינו הך. ואני חושב שהדבר הזה אומר הרבה מאוד, גם על מעמדה של ישראל, הייתי אומר, נקודת עוגן ומשענת, לא רק של ארצות הברית, אלא של העולם הערבי בלב אזור עוין, ולא פחות מזה, על מערכת יחסים אישית, משמעותית, שיש לה ערך לביטחון ישראל. והיה ניסיון להכניס נקודות נוספות לנאום הזה? אני לא רוצה להיכנס לתוך הפרטים שעומדים מאחורי הדברים. צריך לזכור. לא יש פרטים, ניסו להכניס עוד נקודות ישראליות או לא? צריך לזכור דבר אחד פשוט. האמריקאים חזרו לנתיב שלהם, אחרי שהם סטו ממנו במשך 8 שנים. במשך 8 שנים הם הרימו את השיעים והאיראנים, ודחקו כלפי מטה את הסונים. הדבר הזה, כתוצאה מהתפכחות אמריקאית שבאה עם ממשלו החדש של טראמפ, הולך ומשתנה, והולך ומשתנה לטובה. מה זה אומר שהם חזרו למסלול? אם אתה צופה שהאמריקני בסופו של יום יבטלו את הסכם הגרעין? אני אסביר לך למה מבחינתם, אני מסתכל על האמריקאים. שמענו את הנשיא מתאר בצורה מאוד פשוטה את המהלך החל מ... לפני 37 שנה, דרך ההתקפה על הנחתים לפני 34 שנים, וכל מה שהיה לאורך הדרך. הוא מסתכל למזרח התיכון של היום, והוא רואה ששוטפת אותו סופה שיעית. מצד אחד הם שולחים זרועות אל תימן, מהצד, הייתי אומר, הדרומי מערבי של סעודיה. מצד שני, כבשו כבר דה פקטו את כל דרום עיראק באמצעות הרוב השיעי, השיעי הערבי שקיים שם. יש להם אחיזה בלבנון, ועכשיו מתחת לכנפיים רוסיות הם רוצים להשלים למעשה איזושהי קשת מהים התיכון ועד המפרץ הפרסי. הדבר הזה מדאיג את האמריקאים משיקולים אמריקאים ברורים. באותה הזדמנות,
זה גם נכון כלפי כל המדינות הסוניות באזור, שהן בעלות ברית טבעיות של האמריקאים, המצרים, הסעודים, הירדנים, אפילו הטורקים, ובוודאי כלפי ישראל. זה מרגיש כאילו הנשיא טראמפ קצת התפזר. ממטרה מאוד ממוקדת, לקרוע את הסכם הגרעין כפי שהוא הבטיח והציר גם לא מכבר, הוא פתאום פורס פה איזושהי עירייה מאוד רחבה, ונדבר על הטילים הבליסטיים ועל זרועות הטרור, כל הדברים האלה שמענו כבר בעבר. אותנו, בעיניים ישראליות, מעניין הסכם הגרעין. לאן זה הולך בעיניך? אני חושב שהנשיא עשה היטב. ראשית, הוא הבהיר שיש להסכם לא רק תוכן, אלא גם מהות וגם רוח. המשמעות היא שלבד מהנושא הגרעיני, שהוא למעשה לב-ליבו של העניין, יש גם את הטילים לנשיאת הנשק הגרעיני, יש גם את הפרוליפרציה של הטרור ושל הגרעין שהאיראנים נוקטים בה, יש את ה... סופה השיעית הזאת שהולכת ומשתלטת על המזרח התיכון, כל הדבר הזה איננו כלול בהסכם וצריך להיות כלול. ולמעשה מה שאמר הנשיא זה שהוא פונה אל הקונגרס ומצפה מהם שהדבר הזה יישקל. אני חושב שזה צעד ראשון בכיוון הנכון. כיוון הנכון, נקבע. כלומר ביטול ההסכם? אני, לטעמי, אנחנו צריכים הסכם טוב יותר, ומה שאמר הנשיא הסכם? טראמפ... הסכם? אתה אומר צריך הסכם? אם אחר. מדובר על הסכם, אנחנו צריכים הסכם אחר. מה שאמר הנשיא טראמפ ואמר נכון, כאשר החבל היה הדוק מאוד סביב צווארה של איראן, החליט הנשיא אובמה... אבל הוא לא אובמה, עושה צעדים אופרטיביים כדי מדובר לקדם על, הסכם כזה. מדובר על מערכת גדולה, רחבה. בסופו של עניין אנחנו מתעסקים פה עכשיו בנושא שהוא פנים אמריקאי. הוא צריך לצבור את הקואליציה הפנים אמריקאית שלו בסנאט, בקונגרס וכן הלאה. זה לא רק הקואליציה, ולנוע... הוא צריך גם את האיראנים שיחתמו על הסכם מתוקן, כפי שאתה מתאר את זה. אתה רואה את האיראנים משפרים עמדות בעניין הזה? תראה, הנושא של... מה האיראנים יעשו או לא יעשו, נעוץ בלחץ שמופעל עליהם. בוא נאמר כך. איזה לחץ? לא גרמניה, לא סין, לא רוסיה. טראמפ ממש ממש בודד במערכה הזאת מבחינה בינלאומית. אני חושב שנחתם הסכם גרוע. וכאשר נחתם הסכם גרוע, ובא נשיא ארצות הברית של אמריקה ואומר, רבותיי, ההסכם הזה הוא גרוע. לא הבאנו את מה שצריך. הדבר הזה הוא רב חשיבות. אני לא הייתי מזלזל, לא בכוחו. ולא בעוצמתו של הנשיא האמריקאי, כשחקן בודד הוא השחקן החזק ביותר בין כל השחקנים, ברור שהוא לא יכול להיות לבד. אבל דבר אחד צריך להיות ברור, ההסכם הזה בסופו של דבר מקרב את איראן עד לכדי עמדת זינוק של חודשים אחדים אל נשק גרעיני בהיקף גדול. את זה מנסים למנוע, ומי שלא יעשה את זה היום יקבל באיראן צפון קוריאה בעוד עשור או 20 שנה. תוך כדי הנאום, אנחנו פה הזנו גם כמובן והסתכלנו, צפינו בנאום. היה משפט אחד מאוד חשוב, השר גלנט, הוא אמר את שנעשה אין להשיב, כשהוא דיבר על הסכם הגרעין. הוא מקיף עכשיו את האייתולות ואת המשטר האיראני שתומך בטרור, ומאות מיליארדים עפו לשם והוא לא יודע לאן. הוא מקיף אותו מכל הצדדים האחרים. ההסכם עצמו, נדמה לי גם הנשיא טראמפ מבין, את ההסכם הזה, בהסכם הזה הוא לא יכול לגעת. הוא לא יכול לפתוח אותו, הוא לא ישנה אותו. אני חושב שגם אתה מבין את זה. הוא יתקוף את איראן מכל הכיוונים שהוא יכול, והוא יכול. הוא נשיא המעצמה הגדולה בתבל. אבל בהסכם עצמו אין לגעת. גם הנשיא טראמפ אמר את זה. יש פה פער היום ונורא בעצם בין גודל האיום, כפי שהוא בא לידי ביטוי, והדברים היו נכונים במסגרת הנאום, לבין גודל העלה. יחס הפוך. זאת אומרת, העלה קטנה מאוד, האיום גדול מאוד. אנחנו בעצם, כאילו כאשר מביטים על מה שקרה, היה לנו פעם עולם עם שני שוטרים, ברית המועצות, שהתפרקה, ארצות הברית, נותר עולם עם שוטר אחד, אבל בעצם מה שקרה בעצם בימים של ברק אובמה, זה שבעצם אנחנו נותרנו עם עולם ללא שוטר. ועולם ללא שוטרים גרוע הרבה יותר מעולם עם שוטר אחד או שני שוטרים. וזה המצב. וזה המצב. כרגע ראו מה שקורה בצפון קוריאה מול ארצות הברית. בעצם איזשהו חוסר אונים טוטלי. נדמה לי שזה בדיוק המצב כרגע כלפי איראן. אמר בצדק ידידי כאן, שאין מה לעשות. זאת אומרת, אי אפשר בעצם לשנות את מצב הדברים. אנחנו לא יכולים. וזה מצב בעצם שכאילו אני חושב שלמרות המילים המאוד טובות, המאוד יפות, המאוד נהדרות לאוזן הישראלית, אין הרבה מה לעשות. אנחנו נמצאים במצב כרגע מאוד מסובך ומורכב. נתת לנו כמה? שלוש דקות של אופטימיות. אני לא אתן אותה. אני לא מצטרף לאופטימיות. צריך בכל זאת לשים על השולחן כמה דברים. זה הכל נעים לאוזן הישראלית, אבל... לא רק הישראלית, גם הרבה מאוד מדינות באזור היה נעים להם לשמוע את זה. אני רוצה להגיד אבל. אחד, לא שמעתי מילה על מה יקרה עם הנוכחות האיראנית בסוריה. האם הנשיא דורש שהסור
האיראנים יצאו מסוריה. זה מה שמטריד את ישראל היום, לא שמעתי מילה על זה. הנושא של המשטר, טילרסון בתחילת התכהונה דיבר על זה שצריך לשנות את המשטר. עכשיו בנאום של טראמפ, מה שמענו? שצריך לשנות את המדיניות של המשטר הזה. שזה בדיוק מה שעשו כל הממשלים האמריקאים הקודמים, שום שינוי. אותו דבר בנושא מה שם, אמרו משמעות המהפכה. אמרו יעשו אותו ארגון טרור. הסתבר, לא צריך להגיד קודם, קודם צריך לבדוק את זה. אי אפשר לעשות את זה, זה לא טוב, זה יפגע בחיילים אמריקאים, גם באפגניסטן, גם בעיראק, גם בסוריה. לכן הולכים, בסדק, אגב, עשו כמה מהלכים של סנקציות שכבר משרד האוצר האמריקאי יודע, באמת חריפים, אפשר לעשות. טראמפ הסביר שהוא רוצה לעשות את הפעילות עם הגורמים, עם בני הברית שלו. מה הדבר הראשון שהוא עשה? הוא שיבש את היחסים שלו עם אירופה, עם בנאטו ועם האירופים וכל זה. במקום לייצר קודם כל קואליציה, קודם לייצר את התנאים, ואז לבוא עם האסטרטגיה, אנחנו שומעים כל פעם יריות אחרות, ובסך הכל, כשאתה מחבר את הכל ביחד, אתה לא רואה כיוון ברור, לאן זה הולך. ובסוף ההסכם יישאר, הקונגרס יעשה, אגב, יש הודעה של הסנטור קרוקר, שהוא הודיע שהוא בשבועות האחרונים עבד עם משרד החוץ האמריקאי, ומגבשים איזושהי הצעת החלטה, שאגב, יכול להיות שהיא תוריד מהנשיא את הצורך כל 90 יום לבוא ולאשר. שזה מה שהוא ממש שונא, אם לא היה לו את זה, יכול להיות שהוא היה יותר רגוע. לכן אני אומרת, אנחנו, בהחלט יש אמירות אמריקאיות, יש אמירות חשובות, ויש גם כמה צעדים שנעשים, אבל זה לא אסטרטגיה, זה צעדים. אורן ארי. יש כאשר הנשיא אומר, הוא אומר, הנחיתי את הממשל שלי לעבוד עם הקונגרס ועם בנות הברית כדי לתקן את הדרוש תיקון. אלה מילים גדולות ואלה מילים יפות, וכשאתה מקלף אותן, מאחוריהן, במידת האפשרות לעשות משהו, אין. אבל יש דבר אחד משמעותי. כאשר טראמפ אומר כל האופציות נשמעות על השולחן, זה נשמע אחרת, המוזיקה היא שונה מכשאובמה אומר כל האופציות על השולחן. אובמה הוא אדם שלא האמינו לו שהוא אכן ישתמש באופציות העומדות לרשותו. טראמפ משחק או לא משחק בתפקיד המשוגע או זה שיכול באמת בהתקף של זעם לקרוע את ההסכם הזה. על כן, כן, בלי שם ספק זה משפיע. כי הצפון קוריאני לא ממש מתרגשים מזה. הצפון קוריאני, יש להם כבר גרעין. לגואל, הצפון קוריאנים, א', יש גרעין, והם יכולים לעשות, הם נמצאים במקום הזה. וכן, גם הם מסתכלים על הדברים בצורה מעט שונה, אבל שוב, צפון קוריאה זה מקום אחד, וכן, גם מקומות אחרים לא מתרגשים מדי. אתה לא רואה שרוסיה יורדת על ברכיה ומתחננת, בואו תיכנסו לסוריה, בבקשה, ממחר נהיה ילדים טובים. זה לא באמת משנה את מצב היחסים. אם יורשה לי בזירה מעט אחרת, כי גם זה היה כותרת בימים האחרונים, שארצות הברית עוזבת את ארגון אונסקו, מכיוון שבגלל היחס של הארגון, אבל זה יקרה רק עוד שנה וחצי, אני מזכיר לכם. סוף 2018, לפני דקות אחדות, נבחרה מזכ"לית לאונסקו, שרת תרבות יהודיה ממוצא מרוקאי. לא, אודרי אזולאי, ביתו של אנדרי אזולאי, היועץ המיתולוגי למלך מרוקו, והיא הביסה את המועמדת המצריה שתומכת בחוק השריעה, ואת המועמד הקטרי שקטר ניסתה לקנות גם את אונסקו נוסף על המונדיאל ונכשלה. עכשיו השאלה המעניינת, האם ארגון אונסקו הולך לשנות את מדיניותו, את נהליו, את ההצהרות ההזויות שלו בשנה הקרובה, כך שארצות הברית. והאם ממשלת ישראל תבקר על ארגון שבראשו עומדת יהודיה ממוצא מרוקאי. וואו. אני לא הייתי בראש של גדול. טראמפ הזכיר הרבה בנאומו את בנות הברית שוב ושוב ושוב. אז ניסע לאירופה, היינו בוושינגטון, עכשיו לאירופה. כן, נדבק לחטפתנו באירופה. אנטוניה, שלום. שלום, ערב טוב לכם. אנטוניה, כן, התגובות הראשונות שמגיעות שאת אומרת. אז באמת, כמו שאנחנו שומעים באולפן, בישראל אולי מרוצים מהנאום של טראמפ, באירופה ממש ממש לא. צריך לומר, בימים האחרונים הופעלו לחצים כבדים על הנשיא טראמפ מצד מנהיגים אירופאים, בראשם הנשיא הצרפתי אמנואל מקרו, וראשת הממשלה בבריטניה, תרזה מיי, שלא לסגת מן ההסכם, גם הדגישו את חשיבותו של ההסכם. היום גם שרת החוץ של האיחוד האירופי, פדריקה מוגריני, ריני בעצם אמרה שבמידה וארצות הברית תיסוג מן ההסכם, זה יהיה סממן לכך לשותפות עתידיות שלא לחתום על הסכמים עם ארצות הברית, כי בעצם ארצות הברית לא מכבדת אותם. כיצד ייתכן שארצות הברית היא הייתה בעצם
אחד הגורמים המרכזיים בהסכם הזה, ההסכם הזה בעצם נחתם רק לפני שנתיים, ועכשיו היא תיסוג ממנו, כך לא עושים עסקאות, אומרת מוגריני, ואת זה גם טראמפ מבין. גם ברוסיה מגיבים בימים האחרונים על הדברים, דובר הקרמלין אומר היום שבמידה וארצות הברית תיסוג מן ההסכם, הדבר יוביל לחוסר ביטחון ולחוסר יציבות בינלאומית. כאן בגרמניה אומר דובר הממשלה, כי במידה וארצות הברית תיסוג בסופו של דבר מהסכם הגרעין, גרמניה תמשיך לפעול למען אחדות בינלאומית. צריך לומר, גרמניה כבר מכירה את דונלד טראמפ, מכירה את הדרך שבה הוא פועל, הרי רק לאחרונה הוא גם נסוג מהסכם האקלים שנחתם בפריז, ולכן הם אומרים, אנחנו נהיה אלה שנגבש את העולם כדי להמשיך ובעצם לקיים את ההסכם הזה. כן, אנטוני ימין, תודה רבה לך על הדברים האלו. הוא הצטרף אלינו אלוף במילואים עמוס גלעד, לשעבר ראש האגף המדיני-ביטחוני משרד הביטחון. שלום, שבת שלום. שלום, שבת שלום. שלום. התגובה שלך שאתה שומע את הדברים האלה של טראמפ, נוטה יותר לגישה האופטימית שאומרת איזה יופי, הנה הוא יעשה ויבטל, או לגישה הפרקטית? לא רואה יופי באיראן, זה בדרך כלל איום. החדשות הטובות לגבי מה שטראמפ אמר, שהוא תיאר בצורה מושלמת את האיום הזה על כל מימדיו. מתיאורים לא פותרים בעיות כאלה. לא, הוא נשיא ארצות הברית, הוא לא כמונו. הוא בקיא בפרטים, לאן זה לוקח אותנו אבל? הוא תיאר את זה נכון, כי אימפריה של רשע. והבעיה, והתחדשות טובות נוספות, שהוא לא ביטל את ההסכם, למרות נטיית הלב לבטל, אנחנו עוסקים פה במציאות. חדשות טובות. אנחנו צריכים מציאותים. זה חדשות טובות, לא שההסכם הזה שלא הובן לא נכון, זה הסכם גרוע מן הגרועים בעולם. כולם פה, כל קודמיי תיארו את זה, לא צריך אותי. אבל אי אפשר לבטל אותו, מהסיבה הפשוטה, שקודם כל ארצות הברית התחייבה. שתיים, כל המדינות שחתומות לא מוכנות להצטרף לביטול. ומה שיצא, אם הוא היה מבטל, ארצות הברית הנקלט למצב מבודד, שבה איראן יכלה לחזור לנתיב הגרעיני הצבאי, וברגע שחוזרת לנתיב הגרעיני הצבאי מיידית, אז צריך להחליט מה עושים. יש אופציה מדינית שלא הייתה עובדת, ויש אופציה צבאית שצריך לתקוף. ארצות הברית מוכנה לתקוף, ישראל מוכנה לתקוף. עדיף המצב שבו יש לנו שהות אסטרטגית של כמה שנים. זה, אני חושב, המצב הנוח, הוא לא סימפטי, אבל זה המצב החשוב. ב', אם אתה לא הולך עם כל העולם, כמו שארצות הברית השיגה בעבר, אז בסופו של דבר אתה נשאר לבד. אתה נשאר לבד בעולם האכזר הזה, אז אתה נכשל מול איראן. עכשיו, האיראנים, התוכניות שלהם ברורות, תיארו את זה לפניי. הדבר, גם סימה אמרה את זה, אני רוצה להדגיש את זה. האיראנים יש להם תוכנית להיכנס פה לאזור, ואנחנו מכירים את זה, והשאלה מה עושים, הוא לא הזכיר את זה, זה משימה שתוטל לפתחנו. חשוב מאוד שיתוף הפעולה עם ארצות הברית, כי יש לנו, זה האיום המרכזי לשנים הקרובות. זה משחק שף ארוך. ציינה קודם סימה, סימה שיין, שאכן לא הייתה מילה על הנוכחות האיראנית בסוריה. אמרתי, חזרתי על זה. כן, אז אני באמת רוצה לשאול, האם אנחנו צריכים להיות מודאגים כך שהוא לא הזכיר את זה לחלוטין? בוא נאמר ככה, אני מודאג מהאיום. זה שהוא לא הזכיר, אני גם מודאג, כי בסופו של דבר יושבים... אני רוצה להסביר רגע, העולם הזה פה ציני. הדאעש עומד להתרסק, כאישות, לא כארגון טרור בבריטניה וחותכי ראשים וכו'. הם עומדים להתרסק. ברגע שהם התרסקו, האיראנים מרוצים, כי האויב שלהם המרכזי הוא בעצם מסולק. ומי שיכנס גם ללבנון, כשהם נמצאים שם, שלמעשה הם יפקיעו את כל החלק, את כל המרחב הרלוונטי לנו מבירות דרומה. וגם לסוריה, שבעבר שלטה תחת האבא, לא תחת הבן, שלטה בשני המרחבים. עכשיו האיראנים הולכים יחד עם החיזבאללה לשלוט בשני המרחבים בגיבוי רוסי. זאת המציאות האכזרית. אפשר לדבר על ההבדלים ביניהם, אפשר לדבר על מה שרוצים. זה האתגר לפתחנו. אלוף המילואים עמוס גלעד נשאר באתגר הזה. לנו חשוב רק שלא יהיה גרעין עכשיו, לא יהיה חזרה לאיום גרעיני צבאי, כי זה צריך להתכונן. אם המדינה מחליטה להתכונן, זה מחייב הרבה מאוד תחומי הכנות ותיעדופים מדיניים וצבאיים. חזרה לתל אפשרות התקיפה, אתה בעצם רומז. לכל האפשרויות, אבל... כן. כן. אתה נשאר איתנו, אלוף במילואים גלעד. השר גלנט, לפני שניפרד ממך, ברשותך, התייחסות לנושא נוסף שנעסוק בו ערב, הפיוס הפלסטיני, התגובה של הממשלה לעניין הזה, ראינו איזושהי, בהתחלה הייתה תגובה מאוד תקיפה למגעים, עכשיו יש תגובה יותר מאופקת. מה העמדה של הממשלה בעניין? גלימה חדשה, טרור ישן. זה כל הסיפור. בסופו של דבר חמאס הגיע להבנה שהאופציות שלו הן מאוד מאוד מצומצמות. העוצמה הישראלית שהופעלה כלפיו בעשור האחרון, מעופרת יצוקה דרך עמוד ענן ולבסוף צוק איתן. מצד אחד, החסימה המוחלטת כמעט של המצרים את הגבול.
והבידוד הבינלאומי שהוא נתון בו, הביאו אותו למצוקה מאוד קשה. תוסיפי על זה את הצעדים שנקט אבו מאזן משיקוליו הפנימיים. במצב הזה, כמו שהיה אומר פעם אחד ממפקדיי בצבא, אדם תובע מחזיק גם בנחש. אז החמאס תובע. זה יקרה? יהיה את הפיוס הזה בסוף? כלפי חוץ, כפסדה, זה יהיה. גם עמוס וגם אני עסקנו לדעתי הרבה מאוד בחמאס מכל מיני זוויות, אפילו גם ביחד. כלפי חוץ, כן. המילים של אבו מאזן שאומרות חוק אחד, רשות אחד, נשק אחד, לא יקרו בטווח הזמן הקרוב. זה מעניין העניין של נשק אחד. איך ישראל תגיב לטפטוף מעזה עכשיו כשאנשי אבו מאזן נמצאים שם? אני מציע לנקוט בכלל מאוד פשוט. מי שתוקף אותך ויורה עליך, קודם כל תגמול לו, דבר שני תרתיע אותו, ודבר שלישי תהיה מוכן לזה שהוא יגביר על מנת שיהיו לך את כל האופציות על השולחן. אין פה משחקים. אם מישהו חושב שאבו מאזן מרמאללה או מי משלוחיו ייתנו הוראות וכתוצאה מהם תיפסק ההתעצמות הפלסטינית, או שתהיה הכרה במדינת ישראל, הפלסטינית חמאסית, או הכרה במדינת ישראל, זה לא הולך לקרות. ולכן צריך לזכור את האינטרסים הישראלים. אחד, אנחנו רוצים שקט. שתיים, אנחנו רוצים פירוז של הרצועה. ושלוש, הסרת אחריות. בהתנגשות ביניהם, אנחנו נדע מה לבחור. תודה רבה לך. שר יוגן, תודה לכם. הנה תגובה שמעביר ראש הממשלה בנימין נתניהו לנאומו של הנשיא האמריקני טראמפ לפני זמן קצר. הנה. I congratulate President Trump for his courageous decision today. He boldly confronted Iran's terrorist regime. If the Iran deal is left unchanged, one thing is absolutely certain. In a few years' time, the world's foremost terrorist regime will have an arsenal of nuclear weapons, and that's a tremendous danger for our collective future. President Trump has just created an opportunity to fix this bad deal, to roll back Iran's aggression, and to confront its criminal support of terrorism. That's why Israel embraces this opportunity, and that's why every responsible government and any person concerned with the peace and security of the world should do so as well. תגובת ראש הממשלה, ועכשיו הפוגה מהמלחמה שמדברים עליה בחוץ למלחמת תרבות. כן, מלחמת תרבות פנימית. יפו מול אקו, שתי הערים המעורבות שמסמלות דו-קיום, מייצגות בימים האחרונים שני קצוות על הקשת הפוליטית והתרבותית. שרת התרבות דורשת לעצור את התמיכה הציבורית לתיאטרון ביפו בעקבות אירוע מחאה שערך נגד ההשתקה והצנזורה. כן, ועיקרה של הביקורת באירוע הזה שסיקרנו גם אנחנו מתמקד בפסטיבל אקו שנערך גם הוא השבוע לאחר שהמנהל שלו הוחלף. גם על כמה מההצגות נמתחה שם ביקורת פוליטית, וכפי שנראה מיד גם ציבור המבקרים במקום השתנה. פנים חדשות או כיבוש תרבותי, יפו מול אקו, הנה הכתבה. אני נמצאת ברפיח. זאת עיר של 140 אלף תושבים, 60% מתוכם הם פליטים, חלקם כבר פעם שנייה או שלישית. עכשיו הצבא הישראלי בונה חומה בין רפיח לגבול. ערן, אני מוכרח לשאול אותך ותענה לי בכנות, אתה בכלל רוצים תקציבים במדינת ישראל? בוודאי, מה זאת אומרת, אנחנו אזרחים של מדינת ישראל, אנחנו משלמים מיסים במדינת ישראל, אנחנו רוצים תקציבים, ברור. כי אתם עושים הכל כדי לא לקבל תקציבים במדינת ישראל. ההפך הוא הנכון. שרת תרבות לא תחליט למי מגיע תקציבים, למי לא מגיע תקציבים. לכל אזרחי ישראל מגיעים תקציבים. כל מי שמגיש על פי קריטריונים, הצעות רלוונטיות. אבל שרת התרבות לא מחליטה. מי שמחליט זה משרד האוצר. ועובדה שאפילו שם אמרו שאתם פשוט כנראה עוברים על סעיפים בחוק הנכבה. מעולה, שיקראו למשטרה ויבדקו את זה. התקומם עמי, התקומם נגדם. בירושלים חבשתי את פצעיי ונשפתי את דאגותיי לאלוהים. זה תרגום גרוע מאוד. אוקיי, אוקיי? יכול להיות. עכשיו, כן, בשביל באמת להבין את ה-state of mind, אתה צריך להיכנס לבן אדם, לתרבות שלו, לשפה שלו, להבין מאיפה כל הטרמינולוגיה שלו מגיעה. ואז אם אתה בכלל בפאזה של אני מתכנן פה לחיות עם האדם הזה,
אז אתה תעשה את המאמץ. היא פלסטינית, היא לא ישראלית, מה לעשות? שאתה יודע, המנון ביתר זה לא האלף בית שלה, יש לה אלף בית אחר, והיא מביאה אותו. במקום להיכנס למעמקי הטרמינולוגיה ולהבין מה לא עשינו נכון ואיך אפשר לתקן, אנחנו עושים דמוניזציה, מכניסים אנשים לכלא, על סתימת פיות. מעבר לעניין החוקי, ואת זה אסור לשכוח, יש פה גם את העניין העקרוני. האם תיאטרון, כמו תיאטרון יפו, שמאומן בכספי ציבור, יכול לתת במה ערב הקראה לשיריה של משוררת פלסטינית שהוגש נגד כתב אישום נגד הסתה ואלימות? אבל שאלה עקרונית היא גם, האם שרת התרבות היא זאת שתחליט, או לכל הפחות תיתן את רוח המפקד, כן, לסמכות באמת לתקצב, מה ימומן ומה לא ימומן? האם זאת לא סתימת פיות? אז קודם כל, שרת התרבות הייתה רוצה להיות עורכת ראשית, היא במידה מסוימת גם מתנהגת כמו עורכת ראשית, אבל צריך גם לומר שחוק הנכבה עומד לצד האג'נדה שלה, כי אם תיאטרון בישראל נותן במה, למשל, לשלילת קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, הסתה לגזענות, לאלימות או לטרור, תמיכה במאבק מזוין במעשה טרור, ציון יום העצמאות כיום אבל, או מעשה של השחתה או ביזוי פיזי שפוגע בכבוד דגל המדינה או סמלי המדינה, יש למשרד האוצר סמכות להפקיע תקציבים מגוף כזה. והנה אחרי האירוע הזה בתיאטרון יפו שצילמנו אותו בשבוע שעבר, השרה רגב מבקשת לבדוק הפרה נוספת של חוק הנכבה, בגלל שהשחקנית שרית וינו אלעד מתעטפת בדגל ישראל כאילו שהוא היה חצאית. בארצות הברית אגב מותר אפילו לשרוף את הדגל, בישראל זה אסור. אבל מעבר לחוק יש עוד שאלה שצריך לשאול, האם תיאטרון יפו היה מעלה הצגה לא ביקורתית על קורות חייו של הרב מאיר כהנא, או גנדי, שלא האמינו בזכות של הפלסטינים למדינה ורצו לטרנספר אותה מפה, האם זה לא חופש הביטוי? לא, אתה שואל, זה דמגוגיה זולה. זה דמגוגיה, אתה לא משווה בין פלסטינים לרב כהנא, נקודה. הוא נאו-יהודי, בסדר, נאצי-יהודי. אנחנו ממש לא בקטע, ממש לא. שנייה, כדעה, כדעה אידאה לגיטימית, כדעה אידאה לגיטימית, אבל אני לא, אני אתנגד. לא, כי אני לא אוהב, כי אתה עושה השוואות מיותרות. מכל צד אומרים שיש פה פגיעה בחופש הביטוי. במקרה של תיאטרון יפו, יוזמן לשימוע לקראת קיצוץ בתקציבים. במקרה של פסטיבל עכו, הוא זוכה להאשמות שהוא מיישר קו עם בעל המאה והדעה. תכתוב, תכתוב לי שיר, רק לא כזה שיפריע לי. תגיד הכל כמו רומן, כל עוד אתה נאמן. קאט, זה בולשיט! בוא נדבר רגע על איך שזה מתחיל, הצגה של עינת ויצמן בשנה שעברה, מחברות הכלא, עם הקריאה קטעים שכתבו אסירים ביטחוניים במטרה לעורר כלפיהם אמפתיה. בית הסוהר שוחט אותם, והמדינה מתעלמת מהם. ספר לה, אני עדיין במרחק 30 דלתות מהבית. אני מתקרב בכל פעם שציפור עפה. עניין של תוכן ועניין של אהבתי או לא אהבתי, זה כבר עניין סובייקטיבי. לכן עולה השאלה, מדוע הייתה התערבות שלכם אם זה עניין סובייקטיבי ועניין אומנותי? תראי, צריך לזכור שמעולם לא התערבנו בשום הצגה בפסטיבל הזה. צריך להגיד הצגה, את זה. פסלתם הצגה. פסלנו הצגה כי אנחנו לא צריכים לתת במה להצגות שהן חותרות תחת מדינת ישראל. אמרו לנו אומנים, שנייה. אנחנו עכשיו חושבים פעמיים על כל מילה שאנחנו כותבים. זה דבר נורא. זה לא דבר נורא. אנשים צריכים לדעת מה הם אומרים. ולא כל דבר שאתה חושב, אתה גם צריך להגיד אותו. יכול להיות שהזמן שבו בחרתם להתערב קשור, למשל, לפוליטיקה שהשתנתה או למסרים שעברו בכם? אחד, לא. אני, באמת, אני כבר 15 שנים. לכן בדיוק אני שואלת, כי זה לא קרה. קודם כל, אין זמן. תמיד יגידו זה לא בזמן הנכון, תמיד יגידו זה בגלל מישהו. ההחלטה הייתה נטו שלי. להחרים הצגה פעם ב-40 שנה שחותרת תחת המדינה, כן. תגיד לי, אתה היית מאפשר למחזה שמתרגם באופן אומנותי, נאמר, את הרעיון שקיים בפוליטיקה הישראלית, לפחות היה קיים, לטרנספר מפה את ערביי יהודה ושומרון. לא יהיה כזה. לא הייתה נותן להצגה כזאת. לא ניתן להצגה כזאת. לא משמאל ולא מימין. מי שהפסיד פה זה התיאטרון הישראלי. בגדול, נכנס פה למשבר חזק. והמשבר הכי חזק, הכי קשה פה בתיאטרון, שאנשים הלכו פה כעדר, אחרי קבוצה מסוימת. שאומן מפחד להגיד את דבריו, לא מפחד השררה, אלא מפחד חבריו, האומנים. היה חרם, וזה ניכר, כן. כן? בדרך כלל המקום מלא שוקק חיים, מלא סטודנטים. אני חושב שקוראים בסוד אלפי אנשים בערב. כמעט ריק.
אותי. מה שעוד אפשר להבחין בו, והפתיע אותי אישית אפילו, זה שבאמת המסרים של שרת התרבות, של חופש המימון, ושלא לפגוע ב... של אומנות שפוגעת, נגיד, בערכי המדינה לכאורה, לא צריכה להיות ממומנת. המסרים האלה לגמרי חלחלו לצופים, אפילו שאלה שאינם משתייכים לקהל דתי או לקהל שהוא בהכרח ימני. שמעון לנקרי אמר לנו, באמת, הקהל השתנה. אולי יש בזה משהו טוב גם שאולי הפסטיבל נפתח ליותר אנשים. קהלים אחרים. אבל לא על חשבון... לא על חשבון הקהל הרגיל, שזה קהל של אנשים שמאוד אוהבים תיאטרון, ושהם פורצים דרכים אומנותיות חדשות. אומן עושה את היצירה שלו בכל מקרה. אתה רוצה לומר משהו? תאמר את זה על הבמה? אתה רוצה, תמצא מקום לומר את זה. אל תוותר על האמירה שלך. חרם זה לא כלי של אומן יוצר טוב. הלוואי, ועכשיו, אחרי שאנחנו קיבלנו במה, נרגיש קולגות. אני לא יכול להגיד שעד היום הרגשנו קולגה. למה לא? לא היינו חלק מהמשפחה הזאת. איזה משפחה הזאת? משפחת האומנות, השחקנים, בארץ ישראל. היינו מודרים מהמשפחה הזאת, לא התבגרנו לתוכה עדיין. לא שמישהו אמר לנו משהו רע. כי יכול הכל פתוח ובואו, אבל הביצה והתרנגולת זה עוד לא קרה. השאלה אם... הייתה פה הפיכה תרבותית? הייתה פה התבשלות. למה אנחנו צריכים לדבר מהפך? יהודי. מה עשית בבית בבושטור 17? בוא יום והצגה כמו שאתה מציג, שמעלה כל מיני סימני שאלה, בין היתר על קיומו של אלוהים, על הנכונות של הדרך של הדת, תגיד לך, תשמע, זה לא מתאים, זה לא מתאים. בדיוק כמו שנת ויצמן נגעה בפצע הפתוח של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. יש לי שותף לתיאטרון, קילויני. והוא זה הפחד שלו, ואני... יש לו פחד כזה. כן, הוא אומר, עוד שנייה יעצרו אותי ויתנו לי כנס על זה שאני בלי כיפה, כאילו. לא יודע להגיד לך. זה לא המציאות. אפשר לדבר מה יכול לקרות, יכול לקרות כל מיני דברים. איש מכהן תוכס. עיר המזל זאת הצגה שנוגעת בשאלות של אמונה, אלוהים, דת, נושא מאוד רגיש ונפיץ בחברה הישראלית. אז יש פה חופש אומנותי לגעת בפצעים הפתוחים. הסכסוך הישראלי-פלסטיני לעומת זאת? אין הצגה. אבל זה לא רק שהסכסוך הישראלי-פלסטיני נהדר מהרפרטואר, לא הייתה כאן הצגה אחת בשפה הערבית. הלו, זה אקו פה, שליש מהתושבים כאן הם ערבים. אבל סך הכל, בסופו של דבר, אתה בתקועה, נכון? כן. אתה בין הערבים, ואתה נהדי. ואני בין היהודים, וגם אני נהנה. השחקן היוצר חלד אבו עלי, שהוא גם חבר בוועדת ההיגוי של פסטיבל אקו, נותן לנו דוגמה לדו-קיום. אבל זה לא מסביר איך דווקא הוא, כערבי, חי בשלום עם זה שהסוגיה הפלסטינית נעלמה לחלוטין מהפסטיבל. בדיוק מה שענת ועצמן עשתה, כרגע אתם מנסים לעשות. אותו דבר, אתם עכשיו מתעסקים בעבר. זה לא מעניין העבר, העבר היה. בואו נתעסק עכשיו, תשאלו אותי, יש הצגות טובות בפסטיבל? מה עם השנה הבאה? איזה הצגות יש בשנה הבאה? יפחדו להגיש לכם תסריטים. זה אתה חושב. הדבר העיקרון ראשון באמנות הוא חופש הביטוי. אני מספיק מרגיש בטוח בזהות שלי ובקיום שלי, שאני מסוגל לשמוע משוררת פלסטינית שקוראת, שמדברת בדם ליבה. מה יקרה לנו? ששמונים יהודים ישבו פה בערב הזה וישמעו, הם יצאו ויעשו פעולת טרור, הרי זה מגוחך. זו הייתה ההצגה הכי טובה בעיר, על זה חולק. לא בעיר, בשתי ערים. בשתי ערים, יפו אקו. אבל אתה יודע, באחת מהן יש ראש עיר שיודע לחלל. אם את מתכוונת לרון חולדאי, ראש עיריית תל אביב, אז כן, הוא מחלל, מחלל אפילו יפה, אבל במקרה הזה, לא על פי החלל של מירי רגב. בן דור ימיני, יכול להיות שתיאטרון ושלטון לא הולך ביחד, פשוט. א', בוודאי שלא הולכים ביחד, כי באמת התפקיד של תיאטרון ושל אמנות ושל תרבות זה לבקר. וזה גם בסדר לחלוטין ששלטון מממן את הביקורת הזאת. חד משמעית, כן. העניין הוא שלכל מדינה, בכל מדינה בעולם, יש קווים אדומים. עכשיו, איפה הקווים האדומים אצלנו? הקווים האדומים צריכים להיות פחות או יותר, בוא נגיד ככה, למשל, תמיכה ב-BDS. כי ה-BDS מתנגד לעצם קיומה של ישראל. אין לי בעיה עם ביקורת על הכיבוש, והעמדות שלי בהרבה מקרים הן כותביות לאלה של מירי רגב. אבל האם אלה שלא מתנגדים לכיבוש, אלא מתנגדים לעצם קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, צריכים לקבל ממשלם המיסים או ממשרד התרבות
מימון לדברים שהם אומרים, אף אחד אגב לא סותם להם את הפה. וכל הסוגיה הזאת שהם העלו כאן, כאילו מדובר בחופש ביטוי, הבלים. לא מדובר בחופש ביטוי, כי אתם יכולים לומר כל מה שאתם רוצים. אבל אתה יודע אבל מה אמרו לנו שוב ושוב. לבקש מימון מהמדינה כדי להסיט נגד עצם קיום המדינה, ריבונו של עולם, איפה זה קיים? תראו לי מדינה אחת אגב שבה זה קיים. בן דרור, אתה יודע מה אמרו לנו שוב ושוב המרואיינים? אמרו, הגבול כל הזמן מצטמצם. העניין של מי מגדיר, העובדה שההגדרה היא הגדרה פוליטית, זאת היום אתה אומר, זה הגבול, יום אחר. אני אגיד לך מה שקורה, מה שקורה, מה שקורה, מה שקורה. שרה אישית שמודיעה, אני לא אתן כסף. אז זה כן. גברתי, אני לא נותן כסף. אם הייתה איזה ועדה, אם היה איזה גוף, שבו יש מומחים, ושבו יש אנשי תיאטרון, ושבו יש גם אנשים נציגי ציבור, אתה יודע מה? אתה צודק. אז רגע, אבל ששרה, שהיא פוליטיקאית, ועושה מזה הון פוליטי, ותפקידה לעשות הון פוליטי, רוכבת על הגלים האלה, זה לא טוב. עכשיו, בוא נגיד שני דברים. א', זה שמישהו עושה הון פוליטי, זה לא אומר שהוא לא צודק. מה לעשות? לפעמים, אפילו מירי רגב צודקת. לפעמים היא צודקת. עכשיו, לגבי השאלה שלך, שהיא שאלה מאוד חשובה. מה שהלך והקצין זה בעצם הביטויים האומנותיים, שהפכו להיות להרבה יותר סערוריים, להרבה יותר הזויים, להרבה יותר קיצוניים. למשל, למשל, אותם אלה שתומכים ב-BDS, עינת ויצמן זו אחת מהם, ובאה לבקש כסף מהמדינה שהיא מבקשת להחרים אותה. לא נשמע כדבר הזה, אין מדינה שבה זה אפשרי. האם זה אומר שכל מה שמירי רגב אומרת נכון? לא ולא. אבל זה אומר שגם יש צדק בדברים שלה. תודה רבה, דדור רמיני. חוזרים לעניין של הפיוס הפלסטיני. עשינו יחסית גן עדן, כן. גל ברגר, ראש התחום הפלסטיני, כותרת שלך ערב חמאס, בעצם מסכים לסגת מהעמדות שהקים בסמוך למעברי הגבול. כן, חמאס הודיע השבוע בשיחות בקהיר גם למצרים וגם לפתח שלא רק שהוא מוכן להעביר את המעברים, את מעברי הגבול עם ישראל, להיות תחת אחריות הרשות הפלסטינית, אלא הוא מוכן גם לסגת מאותן עמדות שהוא הקים בעשר שנות שלטונו בסמוך לאותם מעברי גבול. אני מדבר על עמדה ליד ארז, עמדת 4-4, שחמאס מציב שם את אנשיו ובודק כל מי שנכנס ויוצא מעזה ובכיוון השני, ועוד עמדה מול כרם שלום ששם הוא לוקח מיסים מכל הסחורות שנכנסות לרצועת עזה. חמאס הודיע למצרים ולפתח, את העמדות האלה אני מוכן לסגת מהם, הוא בעצם מתקפל משם. כמובן שזה לא כל הסיפור, זה אגב מתכתב עם הדרישה של אבו מאזן שלא יהיה כפל שלטון ברצועת עזה. אבו מאזן לא היה מוכן לשמוע על מצב שבו הוא מקבל את המעברים, אבל חמאס ממשיך להחזיק בעמדות אחוריות קרוב אל אותם מעברים. אבל זה לא כל הסיפור, כיוון שההודעה הזו של חמאס למשל לא חלה על קו המוצבים שחמאס הקים מול גדר המערכת לאורך הגבול עם ישראל. זה עדיין בהולד, וגם השאלה האם חמאס יתפנה מגבול עזה מצרים או ממסוף רפיח, גם זה עדיין לא הוכרע, אבל בכל זאת יש כאן איזושהי התפתחות. אומר לנו מקור ביטחוני פלסטיני ברמאללה, בדיוק בעניין הזה אגב, שברגע שהצדדים יגיעו לעסוק בסוגיות הביטחון, בסוגיות הנשק, כל השיחות האלה התפוצצו. הוא אומר לנו שגם אבו מאזן מבין את זה היטב. ומה שמעניין, אותו מקור ביטחוני ברמאללה גם מותח ביקורת עכשיו על המצרים. הוא אומר, המצרים מסתכלים על רצועת עזה דרך משקפיים ביטחוניות גרדה, והם בעצם, מתוך הראייה הזו, רוצים את חמאס חזק בעזה, כדי שהוא יגן על גבולם עם חצי האי סיני, בשעה שאותנו, את הרשות הפלסטינית, המצרים רוצים שם רק כספקי שירותים. וזו ביקורת מעניינת שאנחנו שומעים באמת מרמאללה על ההתערבות, על התפקיד שהמצרים ממלאים כאן בכל המאמץ. חמאס כשומר סיני. כן, עמוס גלעד, לישראל יש אינטרס מובהק כמובן, שמנגנוני הביטחון של הרשות הפלסטינית יאספו את הנשק של חמאס. כרגע זה עוד לא קורה, אבל בהנחה שזה לא יקרה בשורה התחתונה, איך ישראל צריכה לנהוג כלפי רשות פלסטינית מאוחדת, שיש בה אולי מיליציה צבאית של חמאס? אני רוצה להבהיר משהו. החמאס רואה ברשות אויב שצריך לסלק אותו. הם נערכים לזה. כי אבו מאזן הוא כבר לא ב... בוא נאמר ככה, הוא מתקרב לפרישה. ואנחנו נקרא לזה בעדינות. מבחינתם הוא טבו. ישראל אין לה מקום בכלל באזור, היא צריכה להיעלם. שום דבר בעמדות היסוד של הארגון הזה לא השתנו. הם חלשים. הרשות מול יוזמה אמריקאית שכנראה מתגבשת, שאני לא יודע מה טבעה, הוא צריך להופיע כמנהיג העם הפלסטיני, אחרת הוא מושל רמאללה. והמצרים רוצים לנתק את הקשר בין דאש לבין חמאס, והם רואים בחמאס חלק מהאחים המוסלמים, זה גם אויב קיומי. זאת אומרת, יש פה שני מימדים. יש את המימד של עמדות היסוד
שלא תשתננה, ויש עמדות טקטיות שנובעות מחולשה יחסית ומפגשי אינטרסים. עכשיו, מבחינתנו, החדשות הטובות, שברגע שההשפעה המצרית תתגבר, אז זה יהיה חלק מההרתעה שתמנע מהחמאס לתקוף אותנו, שגם ככה הם תחת הרתעה מאוד קשה. החמאס מנסה לבצע פיגועים בארץ, אנחנו לא שומעים על זה, כיוון שהשב"כ מסכל אותם. סיכול הוא לא מביא כותרת. אבל יש פיגועים קשים מאוד, ראש שב"כ מנע מאות ניסיונות. מה זה מאות? כל אחד כזה זה הרבה מאוד נרצחים. לכן הם כן יכולים להגיע למעין חזות של פיוס, למרות שהם לא יכולים להתפייס. לדוגמה, החמאס לא יוותר לא על נשקו, לא על מנהרותיו, לא על יכולותיו ולא על שליטתו בעזה. שתיים, החמאס, כמו שאמרתי, נערך ליום שאבו מאזן יפרוש, אין שם יורש ברור. אני חושב שהמסקנה שלנו היא צריכה להיות, מאחר והמצרים חשוב להם תהליך מדיני, ומאחר והאמריקאים, טראמפ, הנשיא טראמפ, שעכשיו נשא נאום, לפחות לבבי בתחום, או מלבב בתחום האיראני, אנחנו צריכים להשתלב באסטרטגיה כוללת, אנחנו צריכים להשתלב במאמצי התהליך המדיני האלה, כחלק מההיערכות מול האיום האיראני. זה לא קשור לסיכויי השגת הסכם מדיני, אני אישית סבור עוד מאז שהתעסקתי בערכת המודיעין, שאין הרבה סיכויים, אבל אנחנו לא יכולים להיות מנוכרים לדבר, אנחנו צריכים לשעבד את כל המשאבים להיות מסוגלים לטפל באיום האיראני, כי זה איום מרכזי. האיום האיראני הוא הולך ומתגבש והוא יקבל תאוצה לאחר שדאעש יקרוס והנשיא יכריז שעכשיו יש סדר חדש. לנו יש דבר שהוא מאוד יוצא דופן. אנחנו והעולם הערבי, שהיו גרועי אויבינו, או גרועות אויבותינו, בראשם מצרים, יש בינינו היום מערכות של שיתוף פעולה יוצאות דופן, ולכן להשתלב בזה. ההיסטוריה לא חוזרת. ההערה האחרונה, אני חושש שמצב שאם, כשבו, אם תוך כמה חודשים, אם הפלסטינים יקלו למעין ייאוש ולקיר אטום, ולא יהיה שום תקווה, ועוד במיוחד אם אנחנו נהיה מנוכרים לעמדה אמריקאית, גם אם זאת תהיה יוזמה כללית, אנחנו עלולים ליצור מצב שבו החמאס יראה בכך סיכוי, הם חשובים לטווח ארוך, להשתלט בגדה ביהודה ושומרון. עלול לבלוע את הפתח ולא להפך. שזה דבר חמור. הרי מי זה האיש הזה שמתנשק? זה גם מעניין, זה גם גל לא הזכיר. שני אלה שהתנשקו. עזאם אחמד זה היה איש חביבו של סדאם בשעתו. בעוד הטילים פה נופלים, הוא קיבל את מדליה ממנו. וסלאח חרורי זה בן אדם שארגן עד לא מזמן פיגוע של 100 מחבלים. בתוכם ניסיון לרצוח את אבו מאזן. תודה רבה לך, אלוף מילואים עמוס גלעד. כרמל מנשה, סיכום שלך. בישראל, כפי שאמר עמוס גלעד, לא מתרשמים מהצילומים במצרים, ממתינים, יש הרבה מאוד דיונים. ואומר לי גורם ביטחוני, משהו שיכול להיות מעניין, שקיים ניגוד אינטרסים יסודי בין המשפחות העזתיות המקוריות, שהתעשרו מאוד, שלא יוותרו בנקל על מקורות ההכנסה, ובסיס הכוח בתוך פרק זמן לא ארוך, הכל יחזור לקדמותו. טוב, יש גם פוליטיקה פנימית שם, כן. כבר דברים. כרמל המנשה, תודה רבה. תודה רבה, כרמל המנשה, גל ברגר, עמוס גלעד, תודה רבה. 15 שנים לתפיסתה של ספינת הטרור קרין A, בימים אלו מתבררים פרטים חדשים ממבצע נוח בדבר כיף הנשק ושיתוף הפעולה עם האמריקנים. בחשיפת הקשר בין ספינת הנשק ליושב ראש הרשות הפלסטינית אז יאסר ערפאת. כן, ועל רקע הדוחות המודיעין שראו אור בספר דרמה בים האדום, כינס אורי לוי כמה מבחירי חיל הים אז, והוא מביא גם תיעוד מבצעי שנראה כאן בפעם הראשונה. הם גם לא מתעלמים מפרשת הצוללות, המעיבל גאוות החיל, דרמה בים האדום, הכתבה של אורי לוי. הם היו חלק מהמאמץ הצהלי לבלום את האינתיפאדה השנייה. שייטת 13 בתקופה הזאת נמצאת בלחימה באיוש בשטחים. במקרה אנחנו נמצאים בשכם. לוחמים בשטח. רחוק מהמים שהם היום יום שלהם. אבל במקביל, משהו מדאיג נרקם אי שם במזרח התיכון. מישהו רוצה לשדרג את עוצמת האינטיפאדה השנייה. המכלול של הידיעות היו ידיעות שכל אחת בפני עצמה לא אומרת שום דבר. להוציא אונייה ריקה מאיפשהו בבולגריה ולהוריד אותה למפרץ הפרסי בלי שיש אליה שום מטען, מבחינה כלכלית, זה הפסדי עתק, וצריך להיות סיבה טובה למישהו שקנה אונייה כזאת להפסיד את ההפסדים האלה. רעיון של קרין A היה רעיון אסטרטגי של השלישייה שעמדה מאחוריו, שזה בראש ובראשונה ערפאת, ויחד איתו האיראנים, שבאו עם ההיגיון החדש, וחיזבאללה. כל
כל האינתיפאדה השנייה הייתה אמורה להשתנות לחלוטין על ידי הגעת הנשק הזה לעזה, שחלקו לאחר מכן אולי גם אמור להגיע לאיוש, ולשנות לחלוטין את המציאות בשטח. וכך נולד הצורך במה שקיבל את השם מבצע תיבת נוח. יש אונייה גדולה בדרך, וצריך לעצור אותה, ובעיקר את הנשק שובר השוויון שהיה עליה. הרמטכ"ל אז שאול מופז, מפקד חיל הים, אלוף ידידיה יערי, ומפקד השייטת אורם רוטברג, לעתיד מפקד חיל הים. לא הייתה הכרת שטח, לא היה כלים שמסוגלים להתמודד עם הים שנמצא, שיורד דרומה מהמשולש, שהוא ים מאוד מאוד לא סימפטי כשהרוח נושבת. אנחנו בונים איזשהו קונספט ורעיון מסוים שמדבר על להשתלט מאוד מאוד רחוק. בתחילת האירוע רציתי לעשות את זה בים התיכון. בים התיכון היה לנו סטילים, היה לנו אוניות גדולות, היה לנו שטח. לתת לה להתקרב יותר. לתת לה לעבור לים התיכון. ההחלטה הסופית נפלה באמת במוגץ של הרמטכ"ל, שאנחנו נצטרך לעשות את זה בים האדום. כמה שיותר רחוק הם פחות מוכנים, הם פחות ערוכים לזה, הם מתעסקים בהפלגה שגרתית של אונייה. למקבלי ההחלטות אז כבר ברור, לאונייה הזאת אסור לאפשר לפרוק את מטענה. הם יביאו רקטות שיפלו לנו על אשקלון ועל כל עוטף עזה. ולכן, מה שלמופע הזה היה בראש, אני חייב למנוע את הגעת הנשק הזה. מודיעין הוא העיקר עכשיו. איסוף פרטים על מסלול האונייה, שמה ומתי ולאן היא צפויה להגיע. ארצות הברית, בעזרת הכוח הלווייני שלה, שותפה מלאה במעקב אחרי האונייה החשודה. הבעיה הייתה, מתי אפשר יהיה לתפוס את האונייה בים שקט? בלילה. כל העסק הזה כולו תלוי על נקודה ארכימדית אחת, שזה תחזית מזג האוויר של אחד בני מטרו, ושהוא היה מומחה לתחזיות בים האדום, ובני הבטיח שיש פה 5 שעות של שקט. וכך מבצע תיבת נוח קורם אור וגידים. אנחנו מפליגים עם 5 מורנות וזהרון, לצורך העניין, קליפת אגוז שצריכה להתמודד בהפלגה מאוד מאוד ארוכה, מאוד מאוד קשה פיזית. וכשמדברים על הים האדום וחושך, לא סתם, יש חושך מצרים? זה, חושך מצרים. אנחנו צריכים לוודא שאנחנו עולים על האונייה הנכונה. אתה צריך לראות ולקרוא את השם של האונייה. אנחנו מגיעים ראשונים עם הזהרון לוודא שזה השם. שם נכון. וכשזה השם ואנחנו רואים את זה, אחד, קודם כל, בצד הפסיכולוגי שלי, הנחת רווחה, אני יודע איפה האויב. ועכשיו לשלב ההשתלטות. הנה תמונות נדירות שצולמו על ידי הלוחמים עצמם בזמן המבצע. העלייה לקרין A בוצעה בשתי דרכים. סירות הלוחמים שנצמדו לאונייה ואפשרו ללוחמים לטפס עליה, ומסוק שהוריד במקביל קבוצה נוספת של לוחמי השייטת. כוח גדול שנועד למנוע כל הפתעה. וכשאנחנו נדבקים לכלי שייט ומתחילים את הטיפוס, הקפטן, עומר הקאווי, הוא שולח את המכונאי הראשי שירד ויבדוק מה זה היה הרעש הזה או מה היה על הסיכון. בשלב הזה אנחנו מעבירים דיווחים בצורה קרה, יורד מישהו שיגיע אליכם עוד 10 שניות, 5 שניות, תורידו אותו. והלוחמים שכבר היו על הסיפון, 3-4 לוחמים באמת מורידים אותו. ועכשיו למבחן האמיתי של המשימה. האם אכן צדק המודיעין ויש נשק מוברח ומוסתר בכמות גדולה על הקרין A? ואז אנחנו נכנסים לאנגר הראשון. שלצורך העניין, כל המטען והנשקים, או הצוללות, או מחולות, יהיו שם, ואנחנו נכנסים, והחדר ריק, אנגר ריק לחלוטין. נכנסים לחדר, ואנחנו כאילו רואים, יכול להיות שיש פה בעיה. אנחנו טסים על האונייה, ומשתלטים על האונייה, ומחפשים את האמל"ח ולא מוצאים, והמופז מסתכל עליי אחורה, וכך אומר לי, מה, צריך לראות איפה הנשק? נכנסים לחלק השני, לאנגר השני, אנגר ריק. באותו רגע נופל לי הלב לתחתונים. מופז מסתכל עליי ואומר לי, מצביע על כיוון החלון, אומר לי, אתה חוזר מפה דרך החלון. אנחנו הולכים קצת קדימה למחסן שהוא מאוד מאוד קרוב לחרטום.
ואנחנו רואים פשוט מאוד מטען בסיסי של מזרונים וצעצועים בתפזורת. ואותו עומר הקאווי, בלחץ של דן, כשמחזיק אותו, מחזיק אותו טוב, והוא אומר, זה כאן למטה. וכשאנחנו פותחים את הדלת הראשונה, מתחילים להוציא מה שקיים בתוכו, אנחנו... אור הוא עינינו, כי ברור לנו שתפסנו את המשלוח שחיפשנו אותו. הכוונה הייתה להשקיע את זה מול חופי עזה על הקרקעית, וכאן אנחנו רואים את תהליך ההצפה שלו. כן, זה נבנה באיראן. באיראן, כן. מדוגם בצורה מקצועית, מאורגן, מסודר, כן. קל לשליפה, כל אחד... כשאתה פותח, כשאתה פותח את הדלת הזאת, מסודר בתוכו, סט הכלים, כן. רשום לך, אז לא ידענו לקרוא את זה, רשום לך מה יהיה בכל אחד ואחד. באיזה שפה? בפרסית. פרסית? כן. היצרן הפרסי הטביע את חותמו, מה שנקרא. כן, כן. האיראני. הקשר שבין אנשי הצוות על סיפון האונייה לבין הרשות הפלסטינית והעומדים בראשה הוא חד משמעי, ברור, ואינו ניתן להכחשה. הקריני, לדעתי, פשוט תפסה את ערפאת בגרוגרתו הבלתי מגולחת ודחפה אותו לתוך הרולר קוסטר שהוציא אותו דרך המוקטה ישר לדפי ההיסטוריה. הסתבר לאמריקאים פעם ראשונה שאיראן לא רק חותרת להצגת יכולת גרעינית, והיא כבר עזה לא הייתה, אלא גם מנסה לשלוח זרועות לכל המזרח התיכון ובראש ובראשונה לסכסוך הישראלי-פלסטיני. אני חושב שחיל הים, חיל הים כולו, מדען ושייטת 13 וכל מי שהיה שותף לדבר הזה באמת עשו פה פעולה שהייתה לה משמעות היסטורית. בהזדמנות זו, מול מצלמה, מתייחס האלוף במילואים ידידיה יערי, מפקד חיל ים מיתולוגי, למה שהחיל מתמודד איתו כיום, במים סוערים ולא בים. בקרין A, חיל הים, והמפקדים המעורבים, גם צ'ייני וגם רם, עשו עבודה יוצאת מהכלל. וכל השאר, מה שקרה, מה שקורה מסביב היום... לא, ברור שאין לזה קשר. אין לזה שום קשר. שום קשר, זה עולם אחר. אבל אני מדבר על השם, על השמו של חיל הים, שיש בו... נפגם בצורה כזאת או אחרת בתקופה האחרונה. תשמע, ניסו למשוך אותי לדבר על זה כבר, אני לא יודע, כמה חודשים. ואני כל זמן שבאמת אין עובדות, אני לא מוכן להתייחס. שתהיינה עובדות ויהיה ברור מה קרה, איפה, אז כן. אבל כרגע זה מערך שלם של שמועות שאני לא יודע מאיפה הן צומחות ולמה הן צומחות, ואני חושב שכרגע זה פשוט לא נכון. וגם אי אפשר להגיד שום דבר אחראי על העסק הזה. ברור שזה לא תורם לשמוע טוב של חיל הים, אבל חיל הים, תשמע, הוא חיל חזק ונקי, וזה לא נוגע לשום דבר מהפעילויות שלו עכשיו, ואני חושב שזה לא שייך לעניין. ובחזרה לקרין A. נשק ותחמושת רבה נמצאו שם, וגם ציוד צלילה חדיש. כמות אדירה של נשק נבלמה בדרכה לישראל על הקרין A. בחלקו היה משנה בוודאות את אופי ועוצמת האויב באינתיפאדה השנייה. המבצע, בניגוד למבצעים עתידיים, הסתיים ללא נפגעים משני הצדדים. בשלב שאנחנו מפליגים בחזרה בים האדום, מגיעים אלה שני לוחמים שהגיעו משני כוחות שונים. הם הביאו דגלי ישראל. רק כשאנחנו עוברים את מצרי טיראן ואנחנו כבר בשליטה של מים בינלאומיים ישראלים ואנחנו לא צריכים להתחבא מהמצרים, אנחנו מניפים את הדגל על הקרין A. זה אחד הרגעים הכי מרגשים שיש לנו. אני עומד עם כל הלוחמים ואנחנו מניפים דגל על אונייה שהביאה נשק להילחם בנו. וגם את זה צריך לומר, הברחות הנשק מעולם לא פסקו, דרך הים ובכל דרך אפשרית אחרת. דרמה בים האדום.
עכשיו זה רשמי. נחתש הרמון הוכרז בימים האחרונים שמורת אור כוכבים בינלאומית הראשונה במזרח התיכון. כבוד. רבים מכירים את יופיים של המכתשים ביום, אך מודעים פחות לתיירות הלילה שצוברת תאוצה בעת האחרונה. ויקו טואן, כתב חדשות השבוע, עשה שם לילות קיימים עם מי שראו את העתיד המזהיר בזמן שאחרים סברו שהם רק רואים כוכבים עם הראש בעננים. הנה. בעונה הזאת של השנה, השקיעות במכתש רמון הן הכי מרשימות ובשיא יופיין. החושך יורד עת עת, ואושיות חיי הלילה במכתש נכנסות לפעולה. קוטיקולה, אור הקרב מחזיר אור אולטרה סגול, לכן אנחנו יכולים לאתר אותו בצורה כזו. אני אחפש לו כלשהו פחות מזוהם, עם הרבה כוכבים שנראים בשמיים, משהו שהוא יהיה כמה שיותר חשוך, ואז אני אתחיל לצלם קצת. זהו. יונתן מגיע לפחות פעמיים בשבוע מבאר שבע למכתש רמון, ועושה זאת בעיקר בלילות. הוא נולד עם שיתוק מוחין קל, כזה שלא מונע ממנו לצלם תמונות עוצרות נשימה, שזכו לתהודה עולמית. אני כרגע לוחץ. לחצתי, נחכה 25 שניות. נראה מה יהיה. אנחנו רואים פה שפיל החלב. כל הדבר הזה פה הוא שפיל החלב, אני יכול טיפה זום. כמה אתה אוהב את המכתש? מאוד אוהב אותו. אני מחובר לה וכמעט נפשית, בוא נגיד ככה. אני מעדיף להיות פה מאשר בבית. זה כמו בית שני שלי, אני אוהב מאוד להגיע לפה, אני אוהב ללמוד לראות את הנופים האלה כל פעם מחדש, זה מפליא אותי. אני רוצה לצלם אתכם. ואני רוצה לצלם אתכם, אתם צריכים לעמוד בערך 25 שניות. ננסה? כן, בכיף. להיות מחובר למכתז זה אומר שבתור פקח, זה כשאתה לא שם, כשאתה לא בשטח, אז אתה כל הזמן חושב על השטח. כמו על בחורה שאתה לא נמצא איתה ואתה תוהה מה קורה איתה. יש שם אנשים, אין אנשים, מה עושים שם? מה אני אמצא כשאני אחזור? כבר 12 שנה שנדב חי ונושם את המכתש. הוא הגיע לכאן ממרכז הארץ ונפל שבי בקסמו של הפלא הגיאולוגי ביום, ולא פחות מזה, בלילה. החושך הזה הוא אותו חושך, אותם כוכבים שהיו פה גם לפני 100,000 שנה וגם לפני 2 מיליון שנה. כל מה שהשתנה זה כמה אורות שאנחנו הדלקנו פה, וברגע שאנחנו מחבים אותם זה הכל חוזר מיליון שנה אחורה. בשלוש השנים האחרונות נדב היה עסוק במשימה מיוחדת. חמוש במד אור יצא בלילות לבדוק את רמת זיהום האור במכתש. סיפור ארוך וסיזיפי, שאתה נוסע בכל הדרכים במכתש, וזה לא מעט דרכים, דרכי רכב, כל 500 מטר לעצור בלילות מסוימים שאין בהם לחות, שאין ירח, בשעות מאוד מסוימות, להוציא את המכשיר, לכוון אותו לשמיים, לעשות מדידות, וככה את כל הדרכים מאוד מאוד סיזיפי. כדי להפחית למינימום את זיהום האור, היה צורך לרתום את כל בעלי העניין באזור. לקחתי מנורות קטנות של רכב, והתמדתי בקירות, כדי לייצר מצב שגובה האור הוא לא עובר את ה-30-40 סנטים, כדי שבן אדם ילך, ימשיך לראות את השמיים. נגיד חניון בארות שאנחנו נמצאים בו עכשיו, הוא לא היה נראה ככה. היה פרוז'קטורים, היה דברים, היה תאורה שאי אפשר היה. מה אתם עשיתם כדי להתאים את עצמכם? אנחנו הורדנו את כל התאורה ההיקפית של החניון, כל הסככות, האוהלים, הכל 3,000, הדרישה זה 3,000 קלווין, זה המידה של המנורה. ומטה אנחנו טיפה החמרנו, 2,700, השתדלנו. העבודה הקשה השתלמה, ומכתש רמון הוכרז שמורת אור בינלאומית.
אחת מ-50 בכל העולם. לרובנו, זה אולי לא אומר הרבה, אבל עם ביני עניין מדובר בהכרזה דרמטית, לא פחות. אנחנו יכולים להיות כמו יוטה, כמו אריזונה, כמו הנוס טריטורי באוסטרליה, כמו תנריף. מרכז שמשלב בתוכו אסטרונומיה ומדבר, מרכז תיירותי אדיר. There's no man in the moon? No. No? Only in New York there's a man in the moon. מכתש רמון הפך בשנים האחרונות למוקד משיכה לחובבי אסטרונומיה מהארץ ומהעולם. למבקרי המכתש בלילה, נגלי עולם ומלואו שלא הכירו לפני כן. Where I come from you can't see hardly any stars, so to see so many of them without the telescope tonight was amazing enough, but getting even closer with the use of the telescope was just amazing really. If you look over there you'll see like a W shape over there. Oh, yeah. And it's just below it in New York City. You can't see the stars too much because there's so much light coming from the buildings and everything. But last night we saw the stars just looking outside from our room and it's beautiful. Beautiful. אנחנו כבר מרגישים את התעודה של זה, רק מזה שאמרנו והוציאו את הפרסומים, כבר טלפונים ואנשים ומתקשרים ואיפה יש ומה רואים. כבר כיום יש במצפה רמון 9 עסקים שמתבססים על תיירות אסטרונומיה. ההכרזה על שמורת הכוכבים הבינלאומית תביא עמה הרבה יותר תיירים לנגב, מה שרק יגדיל מן הסתם את הביקוש לטלסקופים האסטרונומיים. ההכרזה על שמורת שמי לילה הולכת להיות אולי הדבר חשוב ביותר שקרה בתחום הזה בארץ. מבחינת זיהום אור, נגיד הירח, הירח הוא כאילו לא חבר שלנו. אותי מדליק עצם זה שאנחנו מסתכלים לתוך האינסוף. אני מסתכל היום עם הטלסקופים לפחות או יותר 1,300,000,000 קילומטר לשבתאי, השכונה הקרובה שלנו. אני יכול גם להסתכל ל-25,000 שנות אור. אני יכול להסתכל ל-2,500,000 שנות אור, לגלקסיית אנדרומדה, נמצאת מאחורינו שם. זה ההבנה הזאת של כמה גדול הכל, כמה זה מדהים, כמה ידע יש מאחורי זה, וכמה בסופו של דבר זה הכל עדיין תיאוריה, זה משאיר את זה איפשהו על הגבול שבין מדע לפילוסופיה. אנחנו 27 שנה מדברים על פוטנציאל. עכשיו צריך לתרגם את זה. קרוב לשלושה עשורים שזיו מתגורר על הצוק, הכי קרוב שאפשר למכתש. כשכולם היו עסוקים במפעלי הטקסטיל שנסגרים ביישוב, הוא חלם ונלחם על עיירה שכל פרנסתה מתבססת על תיירות בלבד. ההכרזה על המכתש כשמורת אור בינלאומית היא אולי ראשית התגשמות חלומו. מצפה רמון בסוף צריכה להיות כמו שאנחנו עיירות סקי באירופה. שעיירת סקי באירופה זה תרבות שלמה. זה עיירה שכולה חיה על הסיפור הזה. אתה רואה אנשים מתעסקים עם טלסקופים, וכל אחד מנסה להתחרות בשני, מי יש לו פחות אור, והוא כאילו יותר, יותר יראה, יותר יראה שמיים, ויותר יודע להוציא פעילות לתוך השטח. דבר שהיה אצלי תחביב בהתחלה, הייתי יוצא החוצה לחצר עם טלסקופ קטן, הפך להיות אימפריה של 15 טלסקופים ענקיים, ו... אלפי אנשים, עשרות אלפי אנשים שעוברים דרכנו, זה משהו שהפתיע אותנו. נופה בראשית, גיאולוגיה ייחודית שאין כמותה בעולם, מגוון עשיר של בעלי חיים ולילות תחת חופה של כוכבים, הופכים את המכתש לאטרקטיבי למטיילים, ובעבור התיירנים של מצפה רמון, עכשיו השמיים הם הגבול. כיף גדול, חשוב מאוד מה שקרה, חשוב מאוד. העתיד מואר. העתיד מואר, העתיד חשוך, אבל לטובה. טוב, עניין אחר עכשיו. מרוצי הסוסים אינם חוקיים בישראל, ובכל זאת כמעט מדי שבוע מתקיימים מרוצים פיראטיים. בנוסף, המועצה להסדר הימורים בספורט גם חתומה על מותג הימורים שמופעל בפיצוצייה הקרובה לביתכן. רק מה? מהמרים שם על סוסים שלא מדברים עברית ודוהרים על החול האנגלי. המציאות המתעתעת הזאת אמורה להשתנות בקרוב, אם יצליח שר האוצר משה כחלון להוביל לשינוי החקיקה שיבטל בין היתר את הרייסר. האם זה יהיה מכשול בפני חובבי מרוצי הסוסים, או אולי דווקא קפיצה מרהיבה על ההסדרה של הספורט הזה? רדו מהסוס, הכתבה של זיו רייף. זהו.
רשמית המרוץ הזה לא באמת קורה. מרוצי סוסים אסורים על פי החוק בישראל. המרוצים היחידים שנערכים כאן הם לחלוטין בתחום האפור, ומארגנים אותם גורמים במגזר הערבי, במיוחד בקרב העדה הבדואית. אצל הערבים אי אפשר לעצור זה, כי זה בדם, זה מסורת. לא מתעסקים איתכם. לא מתעסקים, אנחנו עם סוסים לא נפסיק. אסור מרוצי סוסים. אוקיי. יש מרוצי סוסים, נקרא לזה פיראטים? אתה עושה מרוצי סוסים, אתה רוצה שהסוס חיי ראשון, אתה מתחיל להשתמש בכל מיני סמים, כמו ספורטאים, כמו בני אדם. אתה יודע, זה אותו דבר. ההבדל היחיד שפה הסוס לא שאלו אותו אם הוא רוצה. הסוסים הוא ענף פופולרי עם מסורת ותרבות רחבים, במדינות רבות הפך לתעשייה של ממש. הסוסים מגלגלים מאות מיליארדי דולרים בשנה. המרוצים ללא ספק נראים ומצטלמים טוב, ובמהלכם יש אפילו קוד לבוש מחייב. אצלנו זה קצת יותר עממי. המרוצים נערכים היום, בלי ביקורת. כמובן שכל אחד יכול להכניס סוס שהוא מה שנקרא על סמים, או שהרגל שלו כואבת מאוד כי הוא נדפק במרוצים האלה, ואחרי זה הוא פשוט מגיע למצב שהוא לא יכול לעשות כלום יותר. עכשיו, מה תעשה עם סוס כזה? תזוזי. יש פה כסף? מקבלים כסף? הסוס גם כן מקבל, מתחיל להיות סוס בוגר, סוס מנצח, סוס עם הרבה כסף. מרוצי סוסים אין בארץ, אבל הימורים על סוסים יש. תעשיית הימורים ענפה במשחק המזל רייסר, בחסות מי שאמור לקדם את הספורט בישראל, הטוטו. אלא שהמרוצים מתרחשים באנגליה ובאירלנד. הרי כאן הם אסורים. בממשלה החליטו לקחת את המושכות לידיהם ולשים לזה סוף. את החקיקה כבר השלמנו לפני כחצי שנה, ואפשר להגיד שבתוך חודשים ספורים מרוצי הסוסים במדינת ישראל יופסקו. אין צורך במרוצי סוסים כמוצר הימורים בישראל. חובבי הסוסים בארץ חוששים שהפסקת הרייסר תרחיק עוד יותר את החלום למיסוד המרוצים בארץ, ענף שיכול לפרנס משפחות רבות ולהכניס כסף לקופת המדינה. ענף שנותן פרנסה ומקומות עבודה ל-5,000 איש לא יכול להתקיים בלי הימורים. בלי הימורים אין מקום למרוצי סוסים מסודרים, וזה קורה בכל העולם. ונכון להיום, מפני שאין מרוצי סוסים בארץ, הם נוסעים למדינות כמו פולין, איטליה, הולנד, על מנת להריץ את הסוסים שלהם. עופר ברז הפך לשם מוכר בעולם מגדלי הסוסים, גם מחוץ לגבולותינו. נו, הצלן. בחווה שבמכמורת הוא מגדל סוסים ערביים למרוצים, לתצוגה ולמחירה. סוסים מנצחים רבים הגיעו מכאן. אני קורא לעצמי עבד אל-חל. היי. עבד של הסוסים. כן? כן. אבל בשמחה. מרוץ בשבילי זה... מה אני אגיד לך? אין כמו... אין דבר דומה לזה בכלל. זה סייח שעכשיו נכנס לאילוף, הבאנו אותו מהמראה, והוא בערך תחת תוקף, משהו כמו 10 ימים. ירוק לגמרי. אם הוא ברמה מספיק טובה, אנחנו שולחים לרוץ בפולין. לעבור לקנטר, לאט לאט, לאט לאט, לא בכוח. תרגיע. סייח כזה שהוא מתבגר, כמה הוא שווה? פה בארץ עד 100,000-110,000 שקל. בחוץ, סוסים מגיעים למאות אלפי דולרים. אין משהו קצת מעציב בזה שלוקחים שיח צעיר, שמים עליו את העוקף וכאילו שוברים לו את הרוח? ממש לא, תלוי איך עושים את זה. יש מקומות ששוברים,
כן. כל טיפת כאב קטנה שגרמת לסוס, היא עלולה להפריע להישגים שלו אחר כך. אם לא שברת להם את הרוח, אתה לא צריך לבקש מהסוס, הסוס מבקש ממך. ועופר ברז מקבל עוד גביע על הארון הבלתי נגמר שלו. לא, לא, אל תרוץ אחריו. לך אחורה, אחורה, אחורה. אחורה הוא יבוא אליך. לדבר איתם, בשפה שלהם, אין מה לעשות. חוש לסוסים. אתה לוחש לסוסים. לא, לא צריך להגיד. ודאי שיש פעילות ספורטיבית בנושא מרוצים, והיא עומדת בתקנות, ואין התעללות בבעלי חיים וכו'. אהלן וסהלן. תחרויות ספורטיביות או לתיירים, אני לא מבין בזה, אפשר לעשות. מרוצי סוסים להימורים, לא. הספורט של המרוצי סוסים הוא ספורט שחייב להיות מתחת פיקוח ממשלתי. אז אתה אופטימי? אתה חושב שיהיו מרוצי סוסים? אני תמיד אופטימי. רק שאני ציפיתי אפילו להשתתף במרוצים לפני 35 שנה, ועכשיו אני כבר בפנסיה. אי שם במקום סודי במרכז הארץ, מפעיל צביקה תמוז את עמותת פגסוס, בית מחסה לסוסים וחמורים שנפגעו ונזנחו. תוצר לוואי של מרוצים מובהק. בבקשה. בארצות הברית מתים כ-800 סוסים במהלך מרוצים. באנגליה כ-300 סוסים. עוד אלפים נשארים פצועים. קריירת המרוץ לא מחזיקה יותר משנתיים-שלוש. אחר כך... זה סוס תורוברד זקן. מה שנקרא, שהשתתף במרוצים מן הסתם. אז נחה, הוא לא יכול לרוץ כבר. מה יש לעשות איתו? אז מזניחים. אם אני נכנס למישהו שיש לו סוס כזה, זה בהחלט עילה להחרמה של סוס כזה. כן. מה שנקרא, איך אומרים את זה? הקושי עשה את שלו? זהו. אז תאר לך שעוד סוסים ייפלטו מהתעשייה הזאת ולא יהיה מה לעשות איתם, כי זה סוסי מרוץ. אנשים לא כל כך רוצים לרכב על סוס כזה. זה לא סוס לטייל איתו. והסתובבו בכבישים. נכון. תגיד לי, מה אתה רוצה? אנחנו סיפרנו את הסיפור שלך, היית מסכן, עכשיו אתה כבר לא מסכן. מה הכל הצומי הזה, תגיד? מה הוא אומר? מה הוא אומר, צביקה? אני רוצה אותה רובת עכשיו. נכון? שמנמן. שמנמן. אתה צריך דיאטה קצת. אקרם אל-גדיר לא מחכה למיסוד של המרוצים. הסוס הערבי זקוק לטיפול וקידום מיידי מבחינתו. סוס ערבי הוא מיועד ברוגע שלו, בחינוך שלו, באוזניים, בעיניים, בראש הקטן, היפה שלו, לסת, מתקרבים אליו, ואז באמת רואים שזה יש לו ריח טוב. זה הגיע היום לפינוק. מה זה פינוק? פינוק של שחייה. זה פעם ראשונה שהיא מגיעה לפה. שוואי שוואי. כמובן, אנחנו הולכים לקבל התנגדויות, מבועלת יופי. סמחה, סוסת המרוץ, ממש לא מבינה שמדובר בפינוק. אין לה שום רצון להיכנס לבריכת אימון המים הראשונה מסוגה בארץ. היא הולכת להיות לנו קפיצה טובה עכשיו. ככה מתחילים. עכשיו היא לא יודעת איך לשחות, אבל עכשיו היא מתרגלת. פה הסוס מתאמץ, הסוס משקיע את כל כולו, דומה למירוץ. כל השרירים שלו מפעיל אותם, מה שטוב שהוא לא נפצע. אני כואב לי שאני מגיע לאיזשהו מקום ורואה כלכרה ואז סוס ערבי סוחב אותו. זה פה כואב לי, זה לא סוס שנועד לזה. האצילות שלו, היא תראה לכל העולם שאני פה נמצאת היום באצילות, ששאף סוס אחר יכול להיות כמוני.
רואה? איך הם משחקים, מנסקים אחד את השני. איך הצלחת לעשות שלום בין חתול לכלב? אני אומר לך, אם אנחנו בחיות יכולים לעשות את זה, תאמין לי, גם בני האדם יכולים לעשות את זה. בסוף נראה ששמחה בכל זאת נהנתה מהפינוק. היא כנראה הרגישה את היחס האוהד כלפיה. אולי זה כל הסיפור. טוב, לפני סיום. פורדו מהסוס, כן. כן, התגובה של נשיא איראן חסן רוחני לנאום טראמפ, הוא אומר שהסכם הגרעין אינו פתוח למסע ומתן. לדבריו, נאום טראמפ היה מלא בקללות והאשמות שווא נגד העם האיראני. רוחני אמר עוד, אני קורא לנשיא ארצות הברית לקרוא את ההיסטוריה האיראנית היטב. מתברר שהנשיא לא יודע שלפני יותר מ-60 שנה, ארצות הברית עזרה למהפכנים שפגעו באיראן, ארצות הברית עזרה להפיל ממשלה חוקית באיראן, טראמפ לא מכיר את ההיסטוריה שלנו, עוד אמר רוחני כי טראמפ לא יכול לגנות הסכם רב צדדי שהפך לאמנה בינלאומית, אין לו זכות לסגת מההסכם, אומר נשיא איראן על נשיא ארצות הברית, ואומר כי העם האיראני מכבד את כל ההסכמים ועומד בהם. כן, לא נתון למשא ומתן הסכם הגרעין, זאת בעצם הכותרת של העניין הזה. טוב, עכשיו לתחזית מזג האוויר המלאה לסוף השבוע עם שרון וקסלר. התחזית משודרת בחסות. מייבש כביסה עם פתח עליון? מייבש כביסה גאון עם פתח עליון. זיו. זיו, מטבחים שהם תפיסת חיים. שלום תמר ויאיר, שלום לכם בבית. היום נרשמה ירידה מאוד קלה בטמפרטורות של מעלה אחת בלבד, בעיקר בערים, אבל הימים הקרובים הם מלאים בשינויים. בואו נתחיל מהלילה הזה ונמשיך אחר כך מה צפוי לנו מחר ובימים הקרובים. טמפרטורות בערים נמוכות, 14 עד 15 מעלות בלבד, זה כבר ממש דורש חולצה עם שרבול ארוך לאורך מישור החוף, 19 מעלות. בצפון הנגב ובאילת 20 מעלות הלילה הזה. הרוחות מחר לא מאוד חזקות, צפוניות מערביות, מכיוון שהרוחות לא חזקות, גובה הגלים לא מאוד גבוה, 90 סנטימטרים טמפרטורות המים בים התיכון ממשיכה להיות 27 מעלות. מה צפוי לנו מחר? מחר יש סיכוי לטפטופים בשעות הבוקר, בעיקר בצפון הארץ. טמפרטורות יורדות, מחר 22 מעלות, גם בערי הצפון, גם בירושלים, 26 מעלות לאורך מישור החוף, 28 בצפון הנגב, 31 מעלות מחר באילת. והנה התשקיף שלנו שהוא קצת מבלבל לימים הקרובים, אז מחר 22 מעלות, סיכוי לטפטופים בצפון הארץ בשעות הבוקר. ביום ראשון עדיין 22 מעלות, ואז אנחנו מדברים על אפשרות של גשם מקומי בצפון ולאורך מישור החוף. ביום שלישי עדיין 22 מעלות, אבל אז יש סיכוי לגשם במרכז הארץ ובדרומה. כמובן שנמשיך ונעדכן בימים הקרובים, כי זה באמת קצת מטעה. שלישי ורביעי, כל הדבר הזה מאחורינו, עלייה בטמפרטורות ומזג האוויר מתייצב. עד כאן בשבת שלום. התחזית משודרת בחסות. מייבש כביסה עם פתח עליון? מייבש כביסה גאון עם פתח עליון. זיו. זיו, מטבחים שהם תפיסת חיים. עד כאן, חדשות השבוע, מחר ב-8 רואים עולם עם יעקב אחי מאיר, אפשר לעקוב אחרינו בפייסבוק ובטוויטר, מאוד כדאי כמובן. ומיד אחרינו, בואו לאכול איתי, המשך צפייה מענה, שבת שלום מכולנו כאן.